שעתיים שלוש אם זה יצליח או לא. פשוט גם יש נכסים הרבה לה... להקלטה, אז עשה מוכן, לא מוכן. אני חושש שזה לא... לא מה שתכננו, בסדר טוב. יהיה בסדר מה שתקרא. אלעד? כן. מה ההבדל בעצם בין כותביות לגליליות? אין הבדל. אה. גליליות בשלושה מימדים. אה, אוקיי. אז בעצם מה שעשינו עכשיו זה גם גליליות. לא, שוב, פה זה האינטגרל כפול, עשינו כותביות, ככה זה נקרא. כן, אבל כותביות זה גליליות. אני קורא לזה גליליות. זה תלת ממד, אני לא רוצה לערבב בין בין השמות. טוב, אני רוצה להתקדם הלאה, אמרתי לכם, הסדר הנכון נראה לי מבחינת הדברים הקשורים זה לזה. אחרי אינטגרל כפול זה לעשות... אינטגרל משולש, בסדר? לכן רגע, פולו לעשות אינטגרל משולש, או איך אני רוצה לקרוא לזה שם אחר, אז זה אינטגרל משולש. או אינטגרל כפול, בסדר? רק עם שלושה משתנים מבחינת היכולת לחשב אותו. אז החלפת סדר אינטגרציה וכאלה, אני פחות חושב שצריך לפחד מלהיתקל בזה. כן, במקרה הזה אפשר אולי... במקרה הזה אולי אפשר להזכיר שימוש לאינטגרל... שימוש לאינטגרל משולש, זה נפח. וגם... איזשהו שימוש שאוהבים, לאינטגרל משולש, בעצם לחשב נפח, או שאתה גם סתם אינטגרלים אחרים, יש לי פה כמה דברים שהכנתי מראש. אז שימוש אה, גיאומטרי או פיזיקלי, ווטאבר, לאינטגרל משולש, חישוב נפח, הנפח של גוף, אה, כלשהו G, בסדר? נחושב על ידי, בואו נקרא לנפח V, עני ווליום, הווליום של v, של G, זה האינטגרל המשולש על uh, התקום G. dx, dy, dz, לא משנה איך תשמעו את זה עכשיו, בסדר? באינטגרל uh, משולש צריכים לזכור שני סוגים של הצוות, בסדר? אה? וגם נאמר uh, מתי כדאי לעשות אותם. לפני שאני עושה את זה, אני רוצה לשאול, שואלת שאלתי קודם ולא לא התעקשתי על אפשר שוב. שאלה רגע? כן. Okay. יש משמעות לאותיות, לפעמים כותבים D באינטגרל קווי, ו-E ו-V, כל מיני כאלה, DSV, או DSE. s לא, לא משהו מהותי. טוב. <coughs> אז רוצה לשאול, יש דף נוסחות, כן או לא? יש. כן, יש. יש, יש. בדף הנוסחאות, היא מופיעה הצבא כדורית והגלילית וזה? לא. יש מישהו בטוח? שלחו שנייה. לא, אין. איפה יש? בדף השני של הנוסחאון. אה, אוקיי. 12-13. עכשיו... כדורי עשר עוד מחומר? זהו, אני ממש רוצה לשאול כי... שלחתם כזה סילבוס שיש בו נושאים שסומנו באדום והאדום זה מה שירד או לא ירד? אני לא יודע. I אתה ראית world. גם את ההודעה הנפרדת שהיא רשמה את הנושאים שירדו? רגע, אופיר שלח פה את הפנוסחות שנייה, אני אשתמש בו. היא אמרה שכדוריות ירד או שלא? כדוריות ירד. כדוריות כן ירד. ירד כדוריות? אנחנו סגורים על זה. כן, כדוריות ירד. זה חלק מהותי. באינטגרל משולש, כדוריות ירד. כי גם האינטגרלים האחרים, סטוקס וגארס, עוד פעם שזה עם זה. וגם... הוא ירד רק באינטגרל משולש, כל השאר הוא לא ירד. הכדוריות הוא שייך לאינטגרל המשולש, אני יכול ללכת להשתמש איתך. אי אפשר לפתור קורבינטות כדוריות אם זה לא במשולש. זהו. אוקיי, אם זה ירד... אלעד, רשמו לך בצ'אט את מה שירד, אתה יכול להסתכל. אם זה ירד, אז זה די... אה רגע, אז גליליות כן, יש גליליות, אבל כדוריות, uh, כדוריות uh, ירדו, אוקיי, okay, מעניין איך הם... Uh, uh... יכול להיות קרדינציות okay. כדוריות לא במשולש? <laughs> לא, אני לא רואה את זה קורה, לא... רק באינטגרל משולש אנחנו רוצים להשתמש בכדוריות כדי לחשב משהו, um, אז אני רוצה yeah. שנייה yeah. להציג, להגיד מה שאמרתי פה. אתה יכול להסביר גם מה ההבדל בין uh, לחשב נפח בשלושה <laughs> באינטגרל משולש לבין מסה באינטגרל משולש? במסה יש פונקציה, בסדר? אפשר אבל אתם רוצים לרשום. כמו כן, חישוב מסה, כשמחשבים מסה, חישוב המסה של גוף G. עם פונקציה צפיפות, מסה כלשהי, רו. אז לא יודע, מסה נקרא לזה m, בסדר? המסה של G, זה האינטגרל של הפונקציה רו. raw פה זה אינטגרל של 1 כאילו, וכאן זה אינטגרל של רו. כל רו והסיפור שלה. לא ברח לי ה-G. אז זה ההבדל, פה יש, במאסה יש לי פונקציה, שאני רוצה לחשב את האינטגרל, ובנפח סתם אומרים לי תחשב נפח בלי יותר מדי אה, להשקיע. אה, אלה בגדול שני השימושים הבסיסיים מבחינה הגאומטרפיזיקלית שמופיעים במבחנים אה, של אינטגרל אה, משולש. עכשיו החישוב עצמו הוא אותו חישוב, אז אה, לא צריך להקים את המדעי הדוגמה, כמו שעשינו, התחלנו עם אינטגרל כפול קודם ממש בוא נעשה שנייה דוגמה ואז נראה מה יוצא. לישר עשינו, אפשר להתחיל אינטגרל, כי אני חושב שווה להזכיר את הקורדינטות הקוטביות, אם כי כרגע ספציפית אני לא חושב שאנחנו זקוקים לו. אז בואו שנייה נעשה פנימה, נעשה כבר עכשיו תרגיל. אני חושב שאני מסתכל על תרגיל נכון שלא דורש הצבא או משהו שאנחנו בסוף הפועל לא למדנו. יש לי פה את זה. אני אגיד לכם איזה מועד זה רגע, תשפ"ג, סמסטר ב', מועד א'. אני מקווה שזה לא, לא צריך כתובר אותי, בסדר. לא. אז, אמא, סמסטר ב', משפג, מועד א', בואו נשנה את זה קצת. אלעד, הכדוריות בעצם, ההבדל העיקרי זה שחוץ מתטא יש לנו את הזווית מלמעלה למטה? כן, זה הבדל מהותי גם. אני רק אומר מבחינת השאלות, יכול להיות שהם יכולים אולי לתת דברים שאנחנו לא באמת חייבים את ה... שאלה שאפשר היה לפתור אותה נגיד בכדוריות, אבל אם אנחנו עושים את האינטגרל הראשון מתוך השלוש, אז נשארים עם פולארי כאילו. קשה לי להאמין. קשה לי להאמין. אפשר להמציא בכוונה שאלה כזאת, אבל אם זה כדוריות, אנחנו רואים שהתחום הוא חלק מכדור, אז זה קשה לוותר על הזווית הנוספת. כן, לא חשבתי רק בגלל שהיא כאילו הדגישה שיהיה גליליות ודברים, למרות שכדוריות יורד. כן, אז יש תרגילים שצריך גליליות, זה כן, אבל euh, כדוריות זה משהו, שוב, שאם האינטגרל באמת דורש כדוריות, אי אפשר תמידי לסבן אותן. זה קצת אחרת. אוקיי, okay. שנייה את רגיל לזה, עשיתי סקיילינג, נכון? כן. Okay. אני רוצה לחשב נפח שנמצא מתחת לגרף של פונקציה, הנה מי שרוצה <laughs> לסחטט את גרף פונקציה הזאת במוזמן, בתחום שמוגבל על ידי הקווים, בא אוקטנד, אוקטנד זה בעברית תומן, יאני רביע אבל שלטת ממד, הראשון, כלומר גם x, גם y, גם z הם אי שליליים. מה בעצם קורה פה בפועל? יש לך שלושה ממדים, אבל בין איפה לאיפה זה נמצא? זה נמצא בין 0, הוא גדול שווה 0, ומתחת לגרף הפונקציה, כל מהתחום שלנו. אז ראשית, אפשר גם להגיד את זה ישר עם כפול, אבל נראה לי שטוב לחשוב על זה כדוגמה של משולש. אז ראשית, אנו רואים מהו התחום של z. צד אחד, z גדול שווה 0, לא x אלא z. ומצד שני, אנחנו נמצאים מתחת לגרף הפונקציה. כלומר, z קטן שווה. מ x y, שורש, תראו איזה חצר, זה קרה, אני לא יודע. שורש 1 ועוד X בריבוע ועוד Y בריבוע, בריבוע. אז זה נמצא בין 0 לבין זה. זה קודם כל האינטגרל של Z, נכון? לפי Z. אז לכן, נוכל להתחיל לחשב את האינטגרל מ-Z. גם נצטרך כאילו לעשות את זה כנראה. אז שוב, הנפח זה אינטגרל שלוש פעמים של כאילו אחד, אז אני לא טועה לרשום אותו, אני קורא לגוף הזה G, אני כל פעם עושה DZ, DY, DX, או DY, כן. תמיד כשמבקשים איתנו נפח אז אנחנו יודעים ללכת למשולש? כן, אינטגרל משולש של אחד. אפשר שוב מלכתחילה אולי להציג את זה כאינטגרל כפול, כי בפועל כמו שנראות שני שלבים, נגיע לאינטגרל כפול, אבל אני חושב שגדל לחשוב זה כאינטגרל משולש. כלומר אני רושם את זה ככה, יש לי פה אינטגרל ואז עוד אחד, בכוונה נפריד ביניהם, אפס והזוועתון שפה. לתחום של Z כאילו, ואם רוצים להוסיף פה 1 אז אפשר? אינטגרל של 1 תכלס, DZ ו-DXDY שיבואו אחר כך, את זה רוצים להוסיף בסוג I או משהו. קודם איך כול, אנחנו יודעים ש... שזה של 1 בפנים? זה הנוסחה. אה, סבבה. תמיד זה 1 היה נפח? ושוב, האינטגרל של 1, כמו שאמרתי קודם, עם ה לפני ההפסקה, תכלס זה פשוט Z, ואז אני מציב לו את הגבול העליון, שזה זה, פחות הגבול התחתון שזה 0, ותכלס אני נשאר עם האינטגרל הבא. אתה יודע מה התחום של X ו-Y, כן? מוגבל על ידי הקווים שתיארנו פה, כבר אני אתייחס אליו, אתם רואים כבר, כמו שאמרתי מראש, זה קורה, הרבה תרגלים כאלה בפועל הופכים להיות בסוף. רגיל בהצבה קוטבית מה שאני רוצה לומר זה שבאופן כללי אבל בטח טיפה להיזהר מזה אז באופן כללי את הנפח שכלוא אה, מתחת לגרף של פונקציה z שווה fxy ומעל איזשהו תחום d במישור במישור כאילו xy זה שמתחת הרצפה אם אתם רוצים אפשר לחשב באופן הבא האינטגרל הכפול על התחום הזה של הפונקציה שזה תכלס מה שקיבלתי פה האינטגרל על התחום של x ו-y, של הפונקציה שחוסמת את z זה גם אם היה ראשון פה, לא יודע, sin x y, e בחזקת x וd חזקת y, לא משנה מה זה היה אותו אינטגרל בפועל אז אולי חוזר על עצמו לא כזה הרבה אז לא תכללתי לומר את זה מלכתחילה אבל אם כבר רשמנו את זה כאן אפשר להתייחס לזה פה בואו נוסיף על כאשר האינטגרל הוא על התחום של x ו-Y. אז באופן כללי בלה בלה בלה. טוב, עכשיו צריך להיות אינטגרל הזה, ותכל'ס הופך להיות אינטגרל לכותבי, אנחנו רואים בתחום x בריבוע ועוד y בריבוע, אז מן הסתם נעבור לכותביות. גם פה מי שרוצה, זה בבחינת שרטוט יחסית סביר, שוב אני מדגיש את ה... יחס הדואלי שלנו לשרטוטים. אפשר לסרטט מצד אחד, וגם זה עוזר, אבל מצד שני, הרבה פעמים אי אפשר, אז צריך לא, לא להתמכר, כמו שאמרנו. יש לי פה רביעי הראשון, כי כל ה-Xים וכל ה-Yים פה חיוביים. יש לי את המעגל, X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה 4. ציר ה-Y זה ישר X שווה 0, ויש את הישר Y שווה X. ואני רוצה בעצם את התחום הזה. כן. שוב, אפשר די בקלות לראות מה הזווית ומה ה פה, אבל אפשר גם ללכת על הישיבונים, כמו שגם רשמנו בתרגיל לפני ההפסקה. מהו התחום של R? אנחנו חסומים, או מוגבל, התחום מוגבל על ידי X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה 4, כלומר r בריבוע שווה... קטן שווה 4, ולכן r נמצא בין 0 ל-2. זכרו ש-r הוא תמיד חיובי, r הוא רדיוס, מה גם מקודם, את התחומים הבסיסיים שלהם, r גדול שווה 0 ותטא בין 0 ל-2π, אז r זה לא שוות מינוס 1 או משהו כזה. זאת אומרת, אני מקיימת האי שוויון, אבל זה לא רלוונטי לקוטביות. מהו התחום של תטא? נכון, ברביע הראשון. אנחנו נמצאים בין הקווים x שווה 0 ו-x שווה uh, y שווה x uh, הקו x שווה 0 ה-y. אם אתם רוצים הקו x שווה 0 נותן לנו r קוסינוס תטא שווה 0 מתי קוסינוס תטא שווה 0 כשתטא זה פאי חלקי 2 עכשיו אני מעדיף כאילו בלי התמחות על הציור הקו y שווה x נותן לנו ש-r סינוס שווה r קוסינוס כלומר, אם אני מחלק ב-r סינוס או r קוסינוס, לא משנה, טנגנס יוצא לי שווה 1 ולכן תטא זה פאי חלקי 4 וככה התחום של תטא הוא בעצם בין פאי חלקי 4 לבין פאי חלקי 2 כשנעבור, כשנעבור לקוטביות, לא לשכוח לכפול ב-R. מה הופך האינטגרל שלי? X זה R קוסינוס, Y זה R סינוס, שאני לא טועה כשמציב דברים x בריבוע ועוד ובריבוע זה r בריבוע ופה יש לי r DR בtta בn רבי תתא, בוא נשים את הגבולות שלו r בן, בין, מה יצא לי? תתא בין pi חלקי 4 לפי חלקי 2 ו-R בין 0 ל-2 אם לא פספסת משהו גם משהו על פשט, משהו על פשט האינטגרל לפי זה, שוב, לפי הנוסחה של נפח, אני עושה אינטגרל של 1 זה נפח, אינטגרל של 1 על התחום כן זה 1, אבל זה לא מתחת לגרף הפונקציה? מה? זה לא מתחת לגרף הפונקציה? זה מתחת לגרף הפונקציה מתחת לגרף הפונקציה מתחת לגרף מעל z שווה 0 כן, שוב, האינטגרל, אם רוצים לחשב נכון... איך דיטטה יהיה האינטגרל החיצוני תמיד? עוד פעם? בהכרח דיטטה תמיד יהיה האינטגרל החיצוני? איך אני כאילו קובע את הסדר של ה-RDR... איך דיטת? שאנחנו רוצים, הרי זה שני, זה רק מספרים, זה לא שאחד חסום על ידי מוגבל על ידי השני. כמו שרשמנו בהתחלה היום, אני יכול להכניס את הסדר איך שאני רוצה. של שני מספיקים. איך קיבלנו rs t שווה ל r cos שם? y שווה x. y זה rs t, x זה r cos t. אה, נכון. זה הצבא הקוטבית? אני מסדר טיפה, תראו שאני לא משקר. יש פה בסך הכל ארבע שלישית. אם אני מעיף את הארים גם מפה. יש לי פה קוסינוס תטא, סינוס תטא. פה יש, בתוך השורש יש לי ארבע רביעית. עכשיו, את הגאלים נפרדים, זה את של תטא בנפרד, את של A נפרד. אפשר להציג אותם כמכפלה, כמו שגם הערתי מקודם, אני לא חושב שזה כי זה מבלבל. מתי אפשר לעשות ומתי אי אפשר לעשות את זה? אז כרגע לנו פשוט נעשה את האינטגרל לפי r ותטא יחכה בסבלנות כי זה מספר קבוע מבחינת r. אם אתם רוצים להם כאילו שזה יותר ברור, אפשר לקחת את הפונקציה של תטא ולהוציא אותה החוצה, לא לגמרי, תטא זה תלוי, אבל כן להוציא אותה החוצה מהאינטגרל לפי r. ליד, למה לא להוציא r קוסינוס סינוס ואז זה יצא לך קוסינוס שני תטא? r קוסינוס סינוס, מה הכוונה? איך אני יכול להוציא r? מבחינת r... הזהויות הזהו... גיאומטריות, ואז אתה מוצא שזה בעצם סינוס שני, ת... שני תטא. אה, בשביל לחשב את האינטגרל הזה בהחלט אני אשתמש בזהות, אולי גם הצבא עובר פה, זה אינטגרל שלא קשה לחשב, אבל אה, הזהות היציאות שרותי... היא, סינוס שני תטא שווה שני, בלי קשר ל-r. שתי קוסינוס תטא, סינוס תטא. את r אני לא יכול להוציא החוצה מהאינטגרל, אם ה-r פה צריך להיות מחושב מהאינטגרל הזה. איך אני מחשב על אינטגרל הזה עם r? אני, שוב, כמו שאמרתי גם מקודם, אין פה את האינטגרלים הכי קשים מהקורס הקודם, אבל כן צריך טיפה להשתפשף. אפשר להציף, טי לא. איזה טי אני אציב? זה מה שיש לך לתחות את השורש. אי, גלוזר ברוויט. אני מסכים? אתם רואים את הנגזרת שלו, הוא פחות דומה לו? עשינו פה משפט חוביני, נכון? בסדר, אמרת רוויטי. מה זה? עשינו פה משפט חוביני? לא באמת. מה זה משפט חוביני? זה שמאפשר להחליף את הסדר, המשפט שהתחלנו איתו היום. החליפה את הסדר, תקבל אותו דבר. אה, החליפה את הסדר של אינטרציה, סבבה. אני אומר שמותר לעשות את זה בגדול, אמרתי גם שלפני שבוע שאתה זה שעתיים, שאני לא נכנס למתי אסור או מותר, המבחנים לא נראה לי מישהו יבוא לבדוק את זה, תחליפו, כשמותר, תחליפו איך שלמדנו. פה זה שני, שוב, גם R וגם T מוגבלים רק על המספרים, לא שאחד מוגבל על ידי השני, אפשר לעשות מי שרוצים איך שרוצים. אז אני אומר, האינטגרל שלנו נסיב t שווה 1 ועוד 4 רביעית, ונקבל ש-DT זה הנגזרת של 1 ועוד 4 רביעית dr, שזה 4, 4 שלישית dr, כלומר, מה שיש לי בתוך האינטגרל, 4 שלישית r, זה רבע dt, חלק את שני הגבים ב4, וכך, שנייה, אני מסתכל רק על האינטגרל בפנים, בסדר? אז אני אחזיר אותו למה שקורה עם, עם הטטות. חשוב, כשאני עושה הצבא אני אפילו לא צריך להסתכל על האינטגרל, רק על הגבולות. תמיד אני שם אותם בסוף, זה פחות מבלבל. איזה סטודים מציבים לפני שהם החליפו, אחרי שהם החליפו, כמה דברים ראיתי, איך שהם ירחם ולא תאמינו. נהיה לי פה שורש T כפול רבע DT. אני עם מבוגר, יש לי דוקטור בזה, יש לי ילדים, לא חושב שהם... מה אני עכשיו מבוגר? אני תמיד רושם את זה עם חוקי חזקות לפני שאני. ממוצע אינטגרציה, זה נראה לי בריא יותר, פחות מבלבל, שוב. האינטגרל של t בחזקת חצי, זה t בחזקת 1.5 חלקי 1.5. היום אני מסדר פה יפה, כלומר א', רבע חלקי 1.5 שזה 3 מיניות, וב', מחזיר חזרה מי זה t, זה 1 ועוד 4 רביעית. אז אני מקבל את ה... פונקציה קדומה, וככה אם אני חוזר לאינטגרל עצמו, אני יכול להציב בזה את הגבולות. עד שנראה את זה טוב, מה הגבולות פה? 0 ו-2, נכון? בואו נעשה את זה. נציב פה. גלעד, פה שעברת מ-R ל-T, אתה לא שינת את גבולות האינטגרציה בגלל שחזרת נכון, בחזרה כן. ל-R, נכון? בדיוק, אני תמיד רק בסוף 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 שם את הגבולות. זה נראה לי הכי פחות מבלבל, אנשים מחליפים תוך כדי, כן הציבו, לא הציבו, כמה דברים ראיתי. ככה זה הכי פחות מבלבל, טוב, זה סתם מספר מגעיל, כן, יש פה שורש, מה זה, שורש 17, נערך מה? לא יודע מה עכשיו עושים שורש 17? אז את המספר הזה שנייה אני שם בחוץ, זה מספר קבוע כבר, אני מציב את הגבולות. אם מציבים 2 מקבלים שם 17, ואם מציבים 0 מקבלים 1, ויש שם 3 מיניות, כפול. 17 בחזקת 1.5, זה מספר יפה? פחות 1, וכפול האינטגרל שנשאר, של התטא. איך קיבלת 3 מיניות? למעלה? רבע חלקי 1.5. זה יוצא שישית. שישית? אז טעות שלי. שמע, את אני מפספס, תקנו אותי, חבל לך. אז אני מחליץ לשיט גם לאורך הדרך, כמו שרשמנו. וגם פה, לצערי זה עדיין לא הופך את המספר הזה ליפה יותר, וכמו שאמרנו מכירו מקודם, אני עכשיו צריך לחשב את האינטגרל של תטא, ובניגוד לאינטגרל הקודם, גם האינטגרל הזה של תטא הוא לא מיידי, איך אני יכול לעשות אותו, יש כמה דרכים שאפשר לעשות אותו, אחת מהן למשל זה באמת להשתמש בזהות אה, טריגונומטרית, בסדר? אה? אה, את האינטגרל הזה בגלל הזה אפשר לחשב ביותר מדרך אחת, למשל על ידי הזהות שקוסינוס תטא סינוס תטא זה חצי סינוס שני תטא. אפשר גם לעשות בוא נגיד נציב t שווה סינוס, t שווה קוסינוס, הכל יעבוד. אז אני מקבל פה, כנראה שנראה את זה טוב. חצי סינוס שני תטא, חצי אני שם בחוצי מה שנקרא, ואז זה נהיה לי 1 חלקי 12, והאינטגרל של סינוס שני תטא, אינטגרל של סינוס זה מינוס קוסינוס, אבל יש לי פה גם את ה-2, לי נגזרת פנימית, אז מינוס קוסינוס שני תטא חלקי 2, אז צריך להציב את הגבולות, 1 פאי חלקי 4 ופאי חלקי 2 אם אני מציב פאי חלקי 4, בגלל שבתוך הסינוס, הקוסינוס, סליחה, זה מוכפל ב-2 אני אומר בעל פה, אבל יש מחשבות שזה קנט, תצמדו אני מקבל קוסינוס של 2 פאי, פאי חלקי 2, סליחה, וזה 0 אם אני מציב פאי חלקי 2, אני מקבל קוסינוס של פאי למעלה, וקוסינוס של פאי זה מינוס 1 וסך הכל, יש כאן את זה כפול חצי, משהו, זה סתם מספר כאילו לא יפה במיוחד מחשבון אם רוצים ככה תשובה סודרת בסוף. שאלות על... כן, יש לי שתי שאלות. כן. אחד, אם אתה יכול להראות את זה על שרטוט, רק את ה... איך הבאת ה... את התחום של תטא. ושתיים, מתי אנחנו משתמשים ברו ומתי אנחנו משתמשים באר? אני אתחיל מהשאלה השנייה. רו ואר זה סתם אותיות. סמנו איך שאתם אוהבים. בסדר? דבר שני, דבר ראשון, השריטות, ציינו אותו מקודם, עוד פעם, אני צריך לזכור, כאילו, אם אני זוכר, שזה בדיוק באמצע, והזווית פה היא פער חלקי ארבע, אז מצוין, כמו שגם אמרו מקודם, כשציינו את זה. אבל אם היה לי פה, שוב, ישר קצת אחר, ויש כאלה שאלות, שורש... אבל איפה הבאת את הישר y שווה ל-x? זה היה רשום בשאלה. ואני חוזר לשאלה, אנחנו נראה אותה. הקווים x בריבוע ועוד ברבוע שווה ארבע, x שווה אפס וy שווה x. אה, אוקיי, אז פספסתי את זה, סבב ואתה אומר שרו כאילו זה אותו דבר כי ראינו פעם שזה סמכת או גו? פעמות לא משנה. ושאלה קטנה, השישית כפול 17 בחזקת 1.5 כתוצאה ממה זה קרה? כל הביטוי הזה? זה. השישית באה מהאינטגרל שלי ועכשיו נגרל יצא לי שישית ואז יצא לי את הגבולות מצבים 2 מקבלים 17 ומצבים 0 מקבלים 1 אה, בסדר, בסדר, זה את הגבולות של אינטגרל שאלות נוספות על מה שרשמנו פה, חברים? נמשיכים. אוקיי. אז אני רוצה להמשיך. שוב, לי, כשעושים אינטגרלים צריכים לחפש אותם שהם לא מתאו אינטגרלים בטעות של כדוריות. עכשיו האינטגרלים שבמקרה במערכות הסתכלתי עליהם. יש פה רגע איזה אחד זה. נראה לי גם כדוריות, כי זה חלק מספירה. חלק מספירה זה כדור. אני שנייה אסתכל אם יש משהו גלילי, אם לא, אני מתקדם הלאה, אני סתם ניתקע עם זה באינטגרלים אחרים של שטף או משהו כזה, סתם בשביל הספורט. אני אגיד לכם שיש פה שאלה דומה, לא נעשה אותה כי מאוד דומה, אבל תראו שבאמת יש כאלו. נגיד דומה במבחן אחר. אולי אפשר לזכור את זה שזה אינטגרל כפול של הזה. נגיד דומה במבחן אחר. מאוד מה שעשינו כאן, אתם רואים ממש שוב פעם מעגל, שוב פעם איקס פונקציה אבל קצת אחרת, בסדר, מאוד מאוד אותו רעיון. זה דברים שאם אנחנו רואים אותם מופיעים יותר מבחן אחד, שוב פתחתי פה איזה שישה מבחנים, לא את כולם, אז כנראה שאנחנו צריכים לדעת לטפל בזה. טוב, אני לא, שוב, אין לי כרגע בשלוף, אני לא רואה משהו על דווקא גליליות ולא... אה, יש פה משהו כזה, אולי יש פה אחד כזה, נראה לי איזה גליליות. אני לא יכול להבטיח עד שלא רשמתי? כי, אתם יודעים, הקוטביות והגליליות והכדוריות, לא יודע אם ראיתם כדוריות בכלל או סתם אמור לכם שזה יורד וזהו, הן קצת דומות, כלומר, צריך טיפה להסתכל טוב על השאלה כדי למצוא... אני יודע לזהות גליליות ברגע שרשום בשאלה חרוט. כן, אבל אם... אם זה לא רשום, אז אני צריך uh, לזהות בעצמי. <laughs> כן, <laughs> לא תמיד מפרגנים לי בטקסט הנכון. לא, אבל זה בסדר, יש לי פה שאלה, באמת, באמת, באמת גם רשום בחרות, דרך אגב. <laughs> אנחנו יכולים uh, להשתמש uh, בשאלה הזאת, ונראה לי זה גם טוב לגליליות. אז שניה בוא נזכיר מה זה גליליות, לפני שניגש למה שאנחנו רוצים לעשות, בסדר? זה גמר שמו בצ'אט. שאלה אם פרבולואיד, אני יכול לנסות, בסדר? אבל uh, זה סתם צורה, כן? זה לא... שיותר קשה, יותר קלה מצורות אחרות. טוב, הנה, זה נראה לי שאלה טובה. אז שנייה, אני אגיד לכם איזה מבחן זה. אה, נגיד אגיד לגליליות כדוריות. סליחה, גליליות? אז אחרי שהקורדינטות הכדוריות ירדו במיקוד, נותרנו עם קואורדינטות גליליות. אלו תכלס, כמו שגם העירו מקודם, קורדינטות כותביות. אבל שני משתנים, זה בשלושה משתנים, z כאילו נשאר z, אפשר לפתור אתם רוצים להיות אחרת אבל אין סיבה, x זה r קוסינוס, ו-Y זה r סינוס, נקרא עוד ככה כאילו, ככה בדרך כלל מתארים גליל, איזשהו מעגל ו-Z רץ מאיפה שבא לו, x ו-Y עושים מעגל סביב ציר הזה, כמו שאני אפשר להגדיר תרגיל שבו אני ארצה ש-X ו-Z יעשו את הגליל, ו-Y ירוץ זה איך שבא לו, זה מאוד מאוד uh, דומה. 하... איך אני מזהה שמדובר בגליליות? אז תכל'ס אפשר להשתמש הרבה פעמים במקום גליליות לעשות אינטגרל כמו שציוני מקודם על Z ואז לעבור לקוטביות בדרך כלל, לא רוצה להבקר איך שתמיד אבל, בדרך כלל במקום גליליות אפשר פשוט לחשב את האינטגרל לפי Z ואז לעשות קוטביות למה שנשאר, בהתאם למה ש... בדומה לתרגיל האחרון, בסדר? כמו בקוטביות, כשעוברים לגליליות, מכפילים ב-R, זה צריך להזכור. בסדר, התחום של R אותו תחום, של T אותו תחום. אז בואו נעשה את תרגיל, אמרתי, זה לקחתי מתשפ"ג, סמסטר ב' מועד ב'. בלעד. התרגיל שהעלית, התרגיל דומה במבחן אחר, איזה שנה זה אתה יודע להגיד לנו? כן, אני יכול לצריך לשפש אותו, אבל כן. רגע, רק שנייה. איזה שנה זה? תשפ"ב, סמסטר ב', מועד א'. במבחן אחר, ממבחן סמסטר ב', תשפ"ב, מועד א'. אתה יודע, זה זה? עכשיו בואו נעשה תרגיל על הגליליות שלנו, זה מימדי תשפ"ג, או רק לא היית שואל את המתחם? רגע, אנחנו לא נשים אותו? את הנפח הגוף? אני <אז> רוצה להתקדם, הוא ממש כמו התרגיל הקודם. אוקיי. Okay. אני לא רואה, זה סיבה להתעכב עליו. זה פשוט הפונקציה קצת אחרת. וגם התחום, זה שני קווים, אז R בין 1 ל-2, לא בין 1 ל-0, אבל ממש ממש דומה. אני חושב שזה טוב, תרגילים חוזרים על עצמם, בקודם מסוים זה מעודד. שם פה 16, ופה אם זה 16 אז נגיד. סליחה, אבל כדוריות ירדו מהמיקוד? כאילו לא היו שאלות? זה מה שאמרו לי, אני לא... שלחו הודעות, רשמו דברים. אוקיי, אוקיי, בסדר. אם שוב, מישהו יודע משהו אחר, בסטוח שיש כדוריות, אז דברו אחד עם השני, סגרו את הפינה הזאת. חשבו את האינטגרל. זה בעצם מאדווה, זאת אומרת, ירכז את הקורס. רגע, שוב, אני, מה שאתם אומרים לי, אני עושה, אחי, אני לא... בסדר? אין לי מושג מה לומדים, מה לא לומדים. הסמסטר בקוצר, הסילבוס אחר. אז אתם יודעים יותר ממני. אני רוצה לחשב את האינטגרל הזה, כאשר התחום V מוגבל על ידי, הנה פרבולואיד, יצא פרבולואיד, הנה פרבולואיד, וחרוט. עכשיו, מי שרוצה לצייר את זה, יכול לנסות, עוד פעם, זה נראה לי, נראה לי מיותר. נראה לי מיותר. עכשיו, מה אנחנו מקבלים? מה אנחנו רואים פה? אפשר להגיד, בואו נציב... כאילו גליליות, אבל תכל'ס גליליות זה, זה כותביות, זה לא באמת, באמת כדוריות זה היה משהו אחר. כמו שאמרנו, יש שם עוד זווית, מי שאמר, לא רע, רע, לא רע, זה היה אחר, זה לא היה כותביות, זה היה יותר מורכב מזה. פה, אז הוואטסאפ שלי עושה כל השנה, אסגור אותו, כי פתחתי לראות מה שלחתם. <אק> איקס, אוקיי. <שאתה? אק> תכל'ס, אין כאילו, אני לא רוצה סתם לנכס, אבל כאילו אני לא רואה סיבה מהותית לדבר על גליליות ולדון בהן עמוקות, Hey, בוא נעשה אינטגרל של לפי Z, ואז את השאר נעשה כותביות, כאילו שזה די סבבה. אז uh, פה ספציפית, אני מקבל גם פרבולית, גם חרוט, כל מה שביקשנו. Uh, איך אני יודע שמדובר בגליליות? אולי יש לומר את זה מלכתחילה. אז גם זה בדומה לכותביות. אם אנחנו רואים X ו-Y בריבוע, אבל Z לא בריבוע אז כנראה זה כותביות או בשפה של תל כנראה שזה גליליות. כדורות זה היה משהו קצת אחר אם הייתי רואה את כולם בריבוע אבל זה לא הסיטואציה פה פה ספציפית אני רואה גם X בריבוע Y בריבוע כאן וגם כאן כל מאוד סבבה וצ'יל בואו נראה בדיוק איך אני מוצא את הגבולות שלהם כן, אז במקרה שלנו אז ראשית מהו התחום של Z? ב-z שלנו אנחנו נמצאים בין מתחת לשני z אנחנו נמצאים. תראה, אם ה-z גם בריבוע. אז אני יכול לנסות להוציא שורש, נכון? ואז לקבל גליליות, אבל לפעמים צריך כדוריות. שוב, במבחנים תסתכלו בזה, מבחנים קודמות לא היה את ההורדה הזאת במיקוד, ואז אתם יכולים לראות שגליליות לא יעזרו וצריך כדוריות ואתם בסמסטר הזה לא למדתם. אז לא יהיה לנו זד בריבוע. עוד פעם, שוב, אם אני רושם למשל משהו כזה, זה לא פרבולט, אבל לצורך העברת השאלה. גם זד בריבוע, כן? אבל אני יכול להוציא שורש והכל טוב, והוא לא יהיה בריבוע יותר. כן. אז גליות, אני עדיין יודע לפתור את זה, גם אם הוא בריבוע. בסדר? השאלה האם אני יכול לגרום למצב שבו אני אקבל סיטואציה כזאת Z הוא לא בריבוע אבל X ו-Y הם כן ופה הוא מראש נתנו לי את זה ככה אני נמצא מתחת לפרבולואיד הזה ברשותכם אני כבר אחלק בשתיים מעכשיו מעכשיו כמו שאומרים טיפה נראה את זה טוב גם אלעד אה, לא יודע אם זה יעזור אבל לנו אמור להשתמש בזה כשאנחנו מזהים גוף עם uh, סימטריה צירית היא לא פרבולואיד או חרוט כאלה אה, אם הוא טיפה זז אז זה לא, לא סוף העולם <imitation> <imitation> אני מחפש את ה... שוב, אני מחפש את הנטות המספרים ואת האותיות, אני לא רוצה גיאומטריה ככל שאפשר, אין מה לעשות, פעמים חייבים אבל, ככל שאפשר בלי גיאומטריה בכלל. גם אם בן אדם בא עכשיו למבחן, יודע לך שם אינטגרלים, אין לו מושג מה זה פרבולואיד, מעולם לא ראה חרוט, הוא יודע לפתור את השאלה. ופה ספציפית, אני, אני, לרגע לא אכפת לי איך נראה בדיוק פרבולואיד, אני יודע שזה כיפה כזאת, לא אכפת לי, וחרוט שהוא חרוט, אני לא יודע אם יש שם אחר לזה. מעל <imitation> החרוט. שרשמנו פה, ואני יודע איך הם נראים ככה די בקלות. כלומר, איפה Z נמצא? Z נמצא בין השורש הזה לבין השלוש פחות הזה. Z <tans> שווה, Z שווה פה. ואפשר uh, להתחיל לחשב את, גם צריך, כן? כי אם Z תלוי ב-X ו-Y, כמו שגם אמרנו מקודם, היום בהתחלה, אם z הוא ביטוי של x ו-y אני חייב להתחיל ממנו, אני לא יכול לסיים בו כי אז אני אשאר עם y בסוף. אז אפשר להתחיל לחשב את האינטגרל, אפשר וצריך אולי נוסיף. אפשר לחשב את האינטגרל uh, מ-z, ושוב אני כאילו הולך uh, בלי וגם מרגיש בלי, לא צריך באמת uh, גליליות בשביל לפתור את השאלה הזו או השאלה הארת. Uh, עם האינטגרל שלנו, שנייה לשאול אותו באופן uh, מסודר יפה, האם טוב? יכולה... לא, זה שניים בסך שלושה. וזהו אולי נעשה אינטגרלים משולשים. יש לו גם פה משום מה, אני לא יודע מי צריך את זה, ואם יעזור, אינטגרל, ארבע אינטגרל כאילו. אני לא, לא התקלתי יותר מדי. האינטגרל על v של שורש x בריבוע, יקוד y בריבוע, uh, dz, dx, dy, שווה לאינטגרל הכפול, בואו נקרא לזה d, בסדר, d זה כאילו סתם התחום של xy, כבר לא מבין מה כפול האינטגרל, לפי z. אינטגרל לפי z, אני יודע מה הגבולות, זה שורש x בריבוע ועוד y בריבוע, ולמעלה זה, והטון הזה, זה פשוט DZ. ועוד פעם, אם אין לי פה z בכלל, כמו בתרגיל הקודם, כמו עם תטא בתרגיל התרגיל של שלפניו, אז זה פשוט האינטגרל של 1, האינטגרל של 1 זה z, וזה ההפרש בין הגבול העליון לבין הגבול התחתון. חוץ מזה יש לי פה את הפונקציה, כי אני רוצה להכניס אותה פה, להכניס אותה מחוץ לאינטגרל dz, מכיוון שאין בה z בכלל, אני יכול לשים אותה מחוץ לאינטגרל dz גם, ככה, זה מאוד נוח. יש לי פה את האינטגרל המסריח הבא, הגבול העליון פחות הגבול התחתון, עכשיו זה עדיין עם סוגריים אבל. גבול העליון פחות הגבול התחתון DxDy, כאשר D הוא התחום של Xy. והשאלה אם ככה... מה לא ב... בעצם כפלת את הפונקציה בתחום? מה הכוונה? קראפות הפונקציה עצמה, האינטגרל עצמו וה... והתחום. האינטגרל ביחס ל-Dz, הפונקציה היא קבוע, נכון? אז אני שם אותה שנייה בחוץ. כמו שגם עשינו מקודם למשל, את האינטגרל הוא לפי r, לוקח את החתיכה של התטא, שם אותה בחוץ. אה אוקיי, הבנתי, בסדר. עכשיו שוב, אינטגרל של 1, זה כמו שראינו בפעם השלישית כנראה, זה ההפרש בין הגבולות, העליון פחות התחתון. כן, ועכשיו, כן. אני שוב, אני מגיע לאינטגרל, אני מגיע לאינטגרל כפול. ועוד פעם, בין הסתם, כנראה קוטביות, כי אני רואה x בריבוע וy בריבוע. פה, בניגוד לתרגיל קודם, לא אמרו לי מפורשות מהו התחום שהאינטגרל הזה חוסם. זה לא... לא סוף העולם אני יכול... לא סוף העולם אני יכול להבין ממה שרשמו לי פה למה שווה התחום הזה. ושוב, אני לא מחפש אה... להבין באמת גיאומטרית עד הסוף למה שווה או לא שווה האינטגרל שלי, אלא נטו, אני מסתכל על השוויונות, על המתמטיקה אם אתם רוצים. עכשיו מה המתמטיקה שקיבלנו פה? כן, מה הוא D? צריך להבין איפה הם נחתכים. איפה זה שווה לזה, ואז כאילו העיגול הזה או מה שלא יוצא שם, זה התחום שבו אנחנו נמצאים, אז אה... התחום הוא החיתוך. בין הפרבולואיד לחרוט, כלומר מתי ששורש x בריבוע ועוד y בריבוע שווה לזה. בוא. עכשיו אין ספק שיותר קל לעבור כבר עכשיו לקוטביות ולרשום במקום x בריבוע ו-y בריבוע r בריבוע ולפתור את זה בהתאם עכשיו כזה, מיקס בריבוע ועוד y בריבוע זה r בריבוע, ולכן נקבל, זה מעגל שהרדיוס שלו אמור לקיים, r שווה, r זה כאילו שורש שווה, זה r, 3 פחות r בריבוע חלקי 2, לכן, 2r שווה 3 פחות r בריבוע, לכן, אני אוהב שהr הוא לא במינוס פשוטכם, ארבע ריבוע ועוד שני אר פחות שלוש שווה אפס. יש שתי אפשרויות, או ש-אר זה אחד או ש-אר זה מינוס שלוש. מדובר ברדיוס. זה אחד מינוס שלוש. ולכן, ולכן אני נשאר עם אחד. כלומר, מהו בעצם החיתוך שלי? זה שהוא מעגל עם רדיוס אחד. כלומר, התחום D. הוא מעגל עם רדיוס 1 ולכן נקבל ש-R נמצא בין 0 ל-1, ו-Teta, שהוא מעגל שלם, אין לי פה איזה הגבלה, מה אמרו לי, רק ברביעי הראשון, רק על ידי שאר Y שווה X, זה שטויות שהוא מקודם, אז תeta נמצאת בין 0 לבין 2 איך Pi. איך הלכת להבין על תטא רק? שוב, אני אומר, זה... לא הגבילו לי את המעגל, לא אמרו לי, שמע, זה רק ברביע הראשון, לא אמרו לי שזה... מוגבל על ידי קווים y שווה x, x שווה 0, אני יודע שזה משהו עגול. מצאתי את הרדיוס, אז התשובה... התטא הוא עושה מעגל שלם, בין 0 ל-2 פאי. איך הגעת אבל למסקנה שהתחום חיתוך בין הפרבלואיד לחרוט הוא מעגל? שניהם מהצורה של uh, מעגל, נכון? משהו בריבוע משהו בריבוע. פה זה מינוס, פה זה פלוס, בסדר, זה לא אשמתי. לא אבל שניהם uh, נראים uh, מעגלים, ואני אומר יותר מזה, לא אכפת לי שום מעגל, תכלס. אני עובר לקרונת קוטביות. מה? אה? בקוטביות, מה אני רוצה למצוא? מה התחום של r? r גדול שווה 0 תמיד, השאלה אם מה הוא קטן שווה. ומה התחום של תטא? אז מפה אני מקבל ש אני מגיע ל-R שווה 1, אז R כהרגלו גדול שווה 0 והבנו שהוא קטן שווה מ-1, תטא, שוב לא רואה פה הגבלה נוספת, אולי נפסס משהו, כן? אבל לא רואה הגבלה נוספת על תטא, אין לי פה Y שווה X Y שווה 0 כמו שהיה בתרגלים קודמים, אז תטא בין 0 ל-2 פאי, אני אפילו לא חושב, שוב, אפילו המשפט הזה, לא כזה קריטי, אני מזהה X בריבוע ועוד Y בריבוע, אני עובר לקוטביות. אחרי זה באמת אם גיאומטרית זה מעגל כן או לא, זה נחמד, אבל זה לא מהותי לפתרון השאלה. להוצאת בהתחלה ממש של האינטגרל, אמרת שאתה עושה כאילו אינטגרל על אחד, בגלל שלא מופיע Z בתוך הפונקציה? נכון, יש לי שם אחד כפול, בדרך כלל אחד כפול זה לא רושם אותו, נכון? הבנתי, ואז כאילו עשית מכפלה של אינטגרלים, ואם היה מופיע Z, אז אני מחשבת אינטגרל מתאים, אם היה לי פה למשל Z, בסדר? אז מה האינטגרל של Z? זה הזמן רבוע חלקי 2? אה, ואז מציב... אוקיי. לא נעים, לא נורא. אוקיי. אבל כאילו בכל מקרה, אם יכולת להוציא את ה... אוקיי, הבנתי נראה לי. אז עכשיו, אני יכול לחשבת אינטגרל, רק לזכור שצריך לפחול ב-R. רגע, למה לא לקחנו את ה-r שווה מינוס שלוש בתור המינימום של r כי r זה רדיוס, רדיוס לא יכול לשלילי, r הוא תמיד גדול שווה אפס. אה, כי חשבתי כאילו שזה יהיה בין 1 למינוס שלוש. לא, לא, זה לא, שוב, רדיוס הוא תמיד חיובי. אה, טוב, אז מה הופך האינטגרל שלנו? תראו שפה הרבה דברים שהופכים ל-r, אבל שוב, אבל הפונקציה, כמו גם בתרגיל הקודם, דווקא היה חצי יותר הרבה מחיר לשלם, נשלם את המחיר. נעשה הצבה, נעשה בחלקים. השינוי משתנים שאנחנו עושים זה כדי להפוך את התחום לתחום סביר וגם פה הוא עוד פעם הופך להיות סביר, תטא בין 0 ל-2 פאי, r בין 0 ל-1 ואני אממ... עושה את ה... הצבה שלי, אז יש לי פה 3, זה מינוס 4 בריבוע נכון? 3 מינוס 4 בריבוע, פלקי 2 מינוס r r, כי זה השורש הזה, זה r, וחוץ מזה צריך לכפול בעוד r נוסף, כי ה ב-a קוטביות, אז זה נהיה r נוסף, d,hard,t,a. טוב, לפתוח סוגריים אני יודע, זה לא הכי כיפי, אבל בסדר. א', א' אין פה בכלל אינטגרל של תטא, אז אני כבר רושם ישר שאת האינטגרל של תטא זה שני π ב', אני יכול לפתוח פה את הסוגריים, ולקבל את האינטגרל, כפול 4 בריבוע, כן? יש כאן 3 חלקי 2, 4 ריבוע, פחות 4 ריבוע חלקי 2 כפול 4 ריבוע, זה חצי 4 רביעית, ומינוס 4 שלישית, תראו שאני מפותח סוגריים נכון ולא משקר. הגעתי לפה בואו תתשוב, נשמע את התשובה כבר, זה 2 פאי כפול אינטגרל, זה הופך להיות חצי 4 שלישית, זה הופך להיות 1 חלקי 10, 4 חמישית, זה 4 רביעית חלקי 4. ברוך השם הגבולות זה 0 ו-1 לא 10 אחרים. אבל בכל מקרה יש מחשבון ציבור, אל תשמחו על הראש. אז יש לי פה שני פעמים, מציב ב-0 הכל מתאפס. מציב 1, אז יש לי חצי פחות רבע פחות עשירית. רבע פחות עשירית שעולים לסלח לכולנו, אם אני לא טועה זה 3 חלקי 20. כן. ברבה. זה 3 חלקי 20 ותשובה סופית 3 חלקי 10. שוב, אני לא באמת צריך גליליות, כי הם סוג של כותביות פשוט. פשוט השמות אחרים, זה להגיד גליליות זה שווה כותביות זה לא מדויק, יש לי גם את ה-Z, אבל אני כאילו קודם כל חושב את הנגרל לפי Z, כמו שעשינו גם תרגיל קודם דרך אגב, על הנפח, ומקבל מה שאני מקבל. אתם רואים, שוב ושוב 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 ושוב, אנחנו חוזרים על ה... אה... אנחנו חוזרים על האינטגרל הזה והקוריינות הקוטביות. במיוחד עם אין כדוריות, זה מישהו נשאר. שאלות נוספות על התרגיל ששינו פה, רגע נראה שרשמו משהו ב... בצ'אט, רגע למה אני לא רואה אותו? מה התשובה הסופית לנפח? אה, התרגיל הקודם? אני לא... לא יודע. זה היה בלי תשובות. רשום שם בלי תשובות, אחי. אני לא יודע מה התשובה. בראש לעשות זה קשה לי, זה ארוך לי מדי, אני לא יכול לעשות את זה שלוש. מתנצל, אני לא עוד כדי כך. אלעד, לגבי השאלה שעכשיו פתרת, אם הרי היה יוצא לי נגיד שתי דברים חיוביים, אם נגיד היה יוצא לי אחד ושלוש? אז קודם כל השאלה אם זה בכלל יכל לקרות. כן. אם היה יוצא לי אחד ושלוש, תהיה אומרת שהיה נמצא מן הסתם בין אחד לשלוש. זה הדברים שקיבלתי. כאילו, מה שפתרת שם, שיצא אחד ומינוס שלוש, אז נגיד שני מיוחדים. r שווה 1 או 3, הייתי כנראה אומר ש r נמצא בין 1 לבין 3, אלה הגבולות שלו. אוקיי, okay, סבבה. ש... שאלות נוספות על התרגיל הזה, חברים? אני רוצה לשאול שאלה כללית. כ כמה כללית? כן, בוא נראה. Uh, בעיקרון פשוט רציתי לשאול, כמו שהקראתי בקבוצה, איך אנחנו בעצם ניגשים לתרגיל של חשב שטף, עבודה, נפח דו-מדי, תלת-מדי? דו אז זה התלאה, אנחנו עוברים. קודם כל נפח, אני לא חושב שיש משהו כזה דמימדי, נכון נפח תמיד תלת-ממדי? אז נפח כבר אמרנו, נושא אינטגרל של אחד. אז כאן אני עושה חישוב של מסה. כש... כשנתקדם הלאה, אני יודע איך עושים עבודה וכיוצא בזה, אבל כל אחד מזה אינטגרל אחר. לא כולם זה אינטגרל משולש או כפול. אני מתקדם, לפי הסדר של הסילבוס, וכל פעם שמגיעים לנושא שבו אני יכול להגיד לכם, כן ככה עושים, אז ככה עושים. פה אמרנו, איך אני עושה מסה, לא לא א אפשר לחשוב על התרגיל הזה, חשבו את פונקציה, את המסה של גוף, שתסבירו את המסה שלו, יהיה הדבר הזה פה בפנים. כשנגיע לאינטגרל קווים מסוג ראשון, אפשר לדבר על המסה של תאי, כן, וואי, אירחוט, לא יודע איך אמרו את זה בעצמכם. נגיע לאינטגרל קווים מסוג שני, עבודה. אינטגרל انתגרל... קווי משטחי, שטף. אבל זה סוגים שונים של אינטגרלים. בכל אינטגרל אני אומר... אני אומר למה... איזה שימושים גיאומטריים, סלאש פיזיקליים, סלאש גב לגב, עלולים לצוץ. ואז כמו גם מדגימים המבחנים שפתחנו. שאלות נוספות, חברים? כן, אלעד, השימוש בקואורדינציות קוטביות בשלב שעשית חיתוך בין פרבלואיד לח... לחרוט, זה משהו שלא נתקלתי בו בתרגילים. זאת אומרת, ההצבה של הקוטביות אני יודע בתוך האינטגרל, אז אין בעיה גם להציב את זה ב... כשאני עושה את החיתוך וכאלה. אני... אני באמת מכונה של 0-1. אני רואה x בריבוע ועוד לא בריבוע, אני שם קוטביות. לא משנה איפה. מצוין. בסדר? סתם, אוהבים לסבך את זה, כאילו זה כשר רצח, זה... אני לא אומר שזה קל, אבל בפועל, כשמסתכלים על דברים כמו שהם, ולי שהמרצה בהרצאה מנפנף פתוש, זה לא כזה מרשים. אם אני לא מעביר לקוטביות, אני מסתבך פה עם המשוואה הזאת, ואז מחלץ x ו-y, ו... כן, למרות שזה גם לא סוף העולם להבין מה קורה פה. אבל זה יותר מגעיל, כי אני מעניין, אני עלי בריבוע, פתאום זה בריבוע, זה יותר מגעיל. אוקיי, okay. um, אני רוצה אז להתקדם. ובכלל הסילבוס, אחרי שעברנו לכפול, שזה כאילו שבוע שש אינטואיטיבית, ומשולש, זה רוב שמונה, אני חוזר אחורה לשבע, אני רוצה לדבר על אינטגרל קווי. בסדר? אה, לא יודע כמה יש דוגמא על אינטגרל קווים מסוג ראשון במבחנים, לא הסתכלתי לעומק, אבל לא כזה מצאתי אם יש אז אני אעשה אותה. בואו נתחיל אבל מהאינטגרל קווים מסוג ראשון, כל זה מסוג ראשון, אם בהרצאה קוראים לזה אחרת או משהו אז תגידו, בסדר? אה, יש לנו פונקציה, אה, מה שנקרא סקלרית, כלומר התמונה שלה היא אה, מספר 1 ולא וקטור. אל תחשבו שם לתמונאי... לא יודע, חמש, נגיד xy שווה x בריבוע כפול y, בסדר? ולא, לא יודע, בדרך כלל עושים את זה אביב גדול או משהו, נכון? להבדיל בסימונים, אבל זה סתם אותיות, או לא מה איך שהוא רוצה, x בריבוע פסיק e בחזקת x ועוד y. לא משהו כזה, לא שהתמונאי וקטור, תמונאי וקטור זה עם סוג שני, גם אליו נגיע היום, עם מספר 1 ולא וקטור, ויש לנו איזושהי עקומה, או עקום עכשיו, עכשיו קודם בהרצאה, העקומה C, שה... בוא נקרא לה לפונקציה סקנרית, בסדר? עם uh, מה שנקרא פרמטריזציה גמא. פרמטריזציות שכדאי להכיר, בסדר? א', קו ישר בין שתי נקודות, A ו-B, אז הפרמטריזציה שלו זה Um, נניח, ל... יש כיוון כאילו, אז הקו בוא נגיד עכשיו מהנקודה A לנקודה B ולא נגיד בין שתי נקודות, מנקודה A לנקודה B, גמא של T זה um, A כפול 1 פחות T ועוד B כפול T, מתאים כאשר T רץ בין 1 ל-0, אני חושב להגיד את זה גם ככה מציבים t שווה 0 מקבלים יעני a מציבים t שווה 1 מקבלים b אז זה מתחיל בנקודה a מסתיים בנקודה b ומעגל עם רדיוס r ומרכז מרכז בנקודה a,b אז פרמטריזציה שלו זה a ועוד r קוסינוס תטא פסיק b ועוד r סינוס תטא כאשר t נמצא בין 0 ל-2π אז אנחנו יכולים גם מכאן להבין מה קורה אם אני רוצה למשל חצי מעגל או ככה כ-t עד ל וכן הלאה. אז מכאן נוכל למצוא, נוכל להבין או להסיק, whatever, איך נראית פרמטריזציה של חצי מעגל וכדומה. זה חלק מהתחום, חלק מה... וכן הלאה. נראה לי באלה שכדאי להכיר, א', שלחתם את הכספאות, אני לא רואה שזה מופיע שם, נכון? אני לא רואה את זה מופיע, אני רואה את הנוסחה של האינטגרל, אבל אני לא רואה את זה... מה זה פרמטריזציה? פונקציה שמשתנה אחת שמתארת את העקומה שלי, את הקו במישור או במרחב. מעגל ישר, קו ישר, כמו שתיארנו פה, ככה נראות הפרמטריזציות שלהן. לא, אני לא רואה בדף הנוסחאות את הפרמטריזציות האלה, וכדאי להכיר, כי לפעמים שואלים, תעשו אינטגרל כאילו על קו ישר, על מעגל, ומצפים מכם לזכור אותו. אני רוצה שניה לרשום איך נראה, מה זה האינטגרל הזה, איך מחשבים אותו, ואז לומר איזה שימוש גיאומטרי סלאש, פיזיקלי. ויש לו, ואז גם לחפש, אני תוך כדי שאני מדבר, מחפש תרגיל מבחן, לעשות תרגיל. אבל הוא באמת קצת פחות מופיע לעומת האינטגרל השני, שהוא יותר נפוץ. נראה לי ככה. אוקיי, אז מה זה האינטגרל מסוג ראשון? האינטגרל הקווי מסוג ראשון של פונקציה f על s עקומה c אפשר שוב הרבה סימונים, קודם אמרו אלעד משנה dx, ds, dm, תכלס לא משנה אבל סתם שיהיה לי סימון לעבוד איתו אז האינטגרל על c של הפונקציה ds והוא מחושב באופן הבא ומה שאתה האינטגרל הזה, זה האינטגרל מ-a עד b של f של גמא t כפול גמא-תג t, אבל בנורמה, יודעים מה זה נורמה? ראיתם בליניארית? כן, לא, אולי, לא היה, תגידו אם זה נרשום משהו אחר. אה... עדיף תזכורת, תזכורת. שמענו, אבל תזכורת. אני אזכיר את זה, אל תדאגו. זה נורמל. קודם. כאשר גמא היא פרמטריזציה של, אממ, של העקומה C, A ו-B זה הגבולות של התחום של T, פה למשל זה 0.1, פה למשל זה 0, 2, פאי, התחום של T, נעשה פסיק נקודה, הנורמה של הנגזרת היא השורש של סכום הרכיבים בריבוע. כלומר, אם גמא זה משהו בשני ממדים, אז אפשר לדבר על שתי חתיכות, נגיד גמא 1 וגמא 2. הדף נוסחון קורא להם x וy, יש לה גם xy אתם רוצים? x של t ו-Y של t, אז הנורמה של גמא תג, זה השורש של x tag בריבוע ועוד y tag בריבוע ואם יש שלושה משתנים אז עוד גם z tag אה? מה אפשר אז שוב זה נוסחק בוא נעשה תרגיל מצאתי אחד מבחן שיעשה את העבודה ונפתור אותו בהתאם לפני כן אני רוצה לומר מה אפשר לעשות עם אינטגרל קווי בוא טיפה נרד קצת דווחים. שימושים גיאומטריים/פיזיקליים לאינטגרל קווי מסוג ראשון אז אה אחד, את האורך של העקומה C אפשר לחשב עם האינטגרל של אחד אם יש לנו מה שנקרא חוט, אני אוהב לראש שלי יש את המילה של אותי ואוקיי קטן זה טייל, ווייר אבל חוט, וואטאבר, איך שאתם רוצים, יש לנו חוט אה, C עם פונקציית צפיפות, מסה. אה, רו כזאת או אחרת, אז אה, את המסה של החוט אפשר לחשב על ידי האינטגרל של, כמובן, הקווי הזה מסוג ראשון של רו. עבודה וזה, זה כבר סוג שני. עוד מעט נגיע גם אליו ונעמוד על מה ההבדל בין ראשון לשני. ומה עם קשת? מה זה קשת? יש לחשב אורך של קשת, משהו כזה. גם? אה, זה גם, אוקיי. זה אורך. אינטגרל של אחד. אז שוב, יש פה מבחן של סמסטר 1, יש לי סמסטר 1, תשפ"ב, סמסטר ב', פשוט זה באמת הרבה ש... בשאלות הוא לא מופיע, אבל זה מוזר. אני... בסוף שאני לחפש, אני אצטרך אולי עוד אחד בטח. אלעד הצפיפות תהיה נתונ לנו כאילו את הנוסחה של צפיפות? כן, אני לא אני לא יודע כמה הוא שוקל. צריך את ה... היא תהיה נתונה. אז זה... עכשיו הסתכלתי ושכחתי. סט תשפ"ב, סמסטר ב', מועד א'. עכשיו ניסוח אלטרנטיבי לשאלה הזו חשבו את מסת החוט אה, המוגדר על ידי אה, חשבו את מסת קשת המעגל, בסדר? החוט שהוא קשת המעגל, מה שרשום פה, עם פונקציית צפיפות מסה x בריבוע נושא אחר כך לשאלה הזאת. מעגל כפי שהוא רשום פה. אז אני רואה את הנוסחה, כמו שאתם רואים אני צריך במרכאות בעצמי להפיק פרמטריזציה גם, ובהתאם למה שאמרנו פה אני יכול להשתמש במה שאמרתי. צריך לזכור איך נראה קו ושו ואיך נראה מעגל. חוץ מזה אני לא חושב שאיראו להפתיע אתכם. אם כן אז אולי יאמרו לך כבר מראש מה הפרמטריזציה. אני אגיד ככה, ממעגל נגיד לליפסה זה לא רחוק, כן? אבל לא נראה לי שיבואו עד כדי כך לריב. אז אנחנו צריכים, כדי להשתמש בנוסחה, אנו זקוקים לפרמטריזציה של קשת המעגל. מדובר על מעגל עם מרכז בנקודה 0,0 ורדיוס A, זה X בריבוע ביותר שווה A, ולכן פרמטריזציה. המילה קשה באמת פרמטריזציה מתאימה היא מה שתיארנו שם למעלה זה? אבל שימו לב שהפעם המרכז כאילו ה-a ו-b פה זה המרכז זה 0 במקום ה-r אני רושם a. אז הפעם המתאימה שלי תהיה גם a-t חבר אמיתי a קוסינוס תטא a סינוס תטא מה התחום שבו t משחק משחקים? משחק. אני רוצה את החלק העליון, נכון? בגלל ש-y גדול שווה 0, אני רוצה ש-t ילך בין 0 ל-pi. מכיוון ש-y גדול שווה 0, התחום הוא, p נמצא בין 0 ל-pi. עכשיו א', אפשר כמו שהם עכשיו, המחשתי את זה ככה עם הכורוגרפיה הזאתי, גיאומטרית, כל המעגל הזה 0 עד 2-pi, רוצה רק חצי, 0 עד pi. אפשר, כמו שאמרנו כמה פעמים לאורך גם התרגילים שפתרנו, ולהסתכל על מה שאני רוצה. אני רוצה שרכיב ה-Y, שזה, יהיה גדול שווה 0. מתוך התחום כולו, בין 0 לשני פאי, מתי סינוס גדול שווה 0? כשה-T נמצא בין 0 לפאי. כלומר, אני שב ואומר את זה, לא באמת צריך, או כמעט אף פעם לא צריך, אפילו לא לדמיין את המעגל. אז בואו נדמיין חרוט ופרמולואיד אפקטיבי. אפילו מעגל לא צריך, אם אני אומר שנייה. מה המספרים והאותיות, אני יכול להגיע למה שאני רוצה להגיע. ופה ספציפית 0 ו-0 פי, לא משהו מאתגר במיוחד. אני צריך עכשיו לחשב עכשיו את שני אלה, גם את f של גמא וגם את הנורמה של גמא טאג. אז כך, ראשית, f של גמא טאג, f של גמא, זה f של a סינוס t, a קוסינוס t עכשיו מה עושה פונקציה fxy? קראתי לה פה raw, כן אבל זה לא כזה משנה היא לוקחת את הרכיב הראשון, מעלה אותו בריבוע יש לי פה מה שנקרא גם בקורס הקודם, הרכבה של פונקציות בתוך f, במקום xy, אני שם את הרכיבים של הפרמטריזציה פה יוצא בעצם שוב a קוסינוס t בריבוע אצלנו שוב, רשמתי את זה בשפה של רו, אבל שיהיה עוד פעם מסודר, אני ארשום את זה בתור f uh, נשים לב שמדובר בהרכבה של פונקציות בתור f במקום x ו-Y, שמים את הרכיבים של גמא, הראשון והשני זה באותה מידה יכולה גם להיות בשלושה מימדים, בסדר? חוד שני שלישי, זה נמזן אז זה קודם כל f של גמא t, חוץ מזה מה לגבי גמא-טג, או שנית אם אתם רוצים. אם אני גוזר פה, אז הנגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס, והנגזרת של סינוס זה קוסינוס, ולכן אם אני מחשב את מה שגם הזכרנו מקודם איך אני עושה את הנורמה, שורש של זה בריבוע ועוד זה בריבוע ומעגל זה נחמד, באליפסה זה דרך אגב לא נחמד, יש פחות שיותר אליפסה בהקשר הזה, למרות שאליפסה די דומה למעגל הסינוס בריבוע והקוסינוס בריבוע ביחד שווים לאחת, אז מה שנשאר פה אחרי כל הטררם זה בסך הכל A אני עושה את זה קצת יותר באריכות ממה שצריך, אבל לפעמים שמדובר באלגברה אני אוהב לרשום יותר ואז יש שאלות פחות קוסינוס בריבוע וסינוס בריבוע זה אחד נשאר פה עם שורש A בריבוע שזה A. אז זאתי הנורמה של גמא ועכשיו אני יכול לבוא ולגשת אל האינטגרל הא... א... א... שלנו. קראו לזה L ולא קראו לזה C, מאוד לא מעניין האופיות. זה אינטגרל על l של X בריבוע DS שווה לדבר הזה ועכשיו אני מציב כל אחד מהדברים לפי איך שהוא מוגדר אצלנו, הגבולות של המשתנה זה בין 0 לבין פאי, בוא נעשה גם פה 0 ופאי כי אני לא רוצה להשתמש באות A לפני דברים שונים כאן, F של גמא, A, X, קוסינוס בריבוע, גמא תג יצא A ו dt ואני מגיע פה בעצם לאינטגרל של משתנה אחד, אם הגענו מכאן אולי נעשה אותה עד הסוף אבל פה כאילו הינפי 2 מסיים את תפקידו, עכשיו זה כבר הינפי 1 שוב פעם. לפני שאני ממשיך ומסיים כבר את השאלה עד הסוף, שיהיה, שאלות על מה שעשינו פה חברים. כל החישוב הזה זה בעצם הצפיפות? זה יכול לראיין? שוב, אם אני חושב שזו שאלה של חישוב מסה, הצפיפות נתונה לי, זה המסה. האינטגרל הוא המסה של ה... אה, אינטגרל זה המסה, סבבה. כמו באינטגרל משולש, יש לי גוף, יש לו פונקציה צפיפות מסה, אז האינטגרל של הצפיפות זה המסה. שאלה, שתיים בעצם. ה-a שכפלת בחלק האחרון של האינטגרל זה כאילו היה קוביאן? לא, זה היה, שוב, זה היה גם ה-tag והנוסחה. אז כן, הסיפור עבר, אבל לא כפלנו ב... ב-cobian. שוב, אני לא, כמו שאמרתי גם מקודם, אני לא, לא מדבר בשפה של יעקוביאן א', כי הורידו לי מהחומר את כל מה שמעניין עליו וב', כי זה אינטגרל של משתנה אחד okay, אוקיי, לא... אז ברגע שאני עושה לא אבל... אני מציב בנוסחה ברגע שאני עוברת לקורדינטות קוטביות, אבל זה בסוף אינטגרל רק של משתנה אחד, אז אני לא כופלת ב... אבל אין פה, אין פה... לא... לא עברתי פה לקוטביות, אז צריך לשים לב למה? אה? A קוסינוס כן, אבל, אבל גם על, על, על זה אני עושה את האינטגרל. אני עושה את האינטגרל על המעגל שלי. לא שיהיה לי תחום ואמרתי במקום מ-XY בוא נקרא להם. ממש לפי הנוסחה אני מציב, שוב, משהו בתכלת. ואין לי, לי פה הצבה או משהו כזה. זה יותר פשוט מ... איך אני יודעת אם אני צריכה להציב או שאני פשוט עושה כרגיל? אז אומר, השאלה היא איזה אינטגרל אני רוצה לחשב. השאלה, כפי שיצא קודם במבחן, היא שאלה שמסומנת בסימון של אינטגרל קווי, הסימון הזה. לא, בסדר, אבל ראינו גם תרגילים שיש לנו אינטגרל קווי, ופשוט הצבתי במקום, נגיד היה לי X בריבוע עד Y... עד עכשיו, עד עכשיו לא ראינו אינטגרל קווי. לא, אני אומרת, אני ראיתי. אינטגרל משולש, וכן הלאה. לא, אבל לא. גם פתרנו, כאילו, בכללי, סיטואציה שבהם, נגיד, היה לי אינטגרל של X בריבוע Y, והיה לי Y שווה משהו, ופשוט הצבתי. את ה-Y. לא אם יש, X ו-Y כפול Y ו-Y שווה 2, אז במקום Y אני יכול להציב 2. אין בעיה. הבנתי, בגלל הריבועים אתה אומר, בסדר. שוב, אני מחשב איזה אינטגרל שנתנו לי לפי הנוסחה המתאימה. ו... האינטגרל הכפול והמשולש זה לחשב כל אינטגרל בנפרד לפי הסדר. אם אני עושה הצבא אני עושה הצבא ואני את המחיר של להכפיל ב-R. פה זה אינטגרל מסוג אחר. ו... אני מחשב אותו, ו... אותו לפי הנוסחה הזאת, שוב, מופיעה גם בדף הנוסחאות. בשפה של דף הנוסחאות אבל מופיע שם. אה, אלעד, אבל הנוסחה שנתת היא לא מופיעה בדף הנוסחאות. זה בדיוק כמו שאמרתי, היא מופיעה, קוראים לה אינטגרל קווי, זה נוסחה מספר 8, רשומה קצת אחרת, אבל זה מה שרשום. אה, זה נראה שונה נגד. אני רק נגר, לא הבנתי כאילו איך הגעת נראה... לקוסינוס והסינוס, כאילו מהנוסחה הזאת. אז שוב, קוסינוס וסינוס אנחנו צריכים לדעת. מראש אני צריך לדעת שאם מקבל איך שנראה, לך אמרתי שצריך להכיר את זה מלכתחילה. אם יש לי קו ישר, אני צריך לדעת איך נראה כזה, וכשיש לי מעגל, איך נראה הגמא שלו, שזה כזה. כשהגמא שלו, מה, מה היא אומרת? מה... זה, זה הפונקציה שהתמונה, זה הפונקציה שמתארת את המעגל הזה. הרכיב X צריך להיות A ועוד R קוסינוס, רכיב Y, B ועוד R סינוס. כדי יותר מעגל שהרדיוס שלו הוא R, והמרכז שלו בנקודה a b. אני צריך את הגמא הזאת כדי להצליח לחשב את האינטגרל הקווי. עכשיו שוב, בנוסחה, הם קוראים לרכיבים של גמא, X ו-Y. זה לא, לא יודע, כמו שאני קראתי להם אחר כך. אבל זה בדיוק אותה נוסחה. מספר 8 בדף הנוסחות. אלעד, איפה גזרת בעצם את X ו-Y? אה... בואי, אני לא יודע מה את החזרה. פה, זה היה נגזרת. אה, כאילו הפכת אותם לקוטבי עוד, ואז גזרת אותם ל... ואז כאילו, כביכול X ו-Y. אל תשמעו על זה ככה. אל תשמעו על זה ככה. אין לי פה קשר במרכאות, בוודאי שזה מעגל, כן, שניהם מדברים על מעגל, אבל אין פה קורדינטות קוטביות. <עד> אני רוצה לחשב <עד> אינטגרל קווי, ושוב, אני רואה שהוא קווי, זה לא שיש לה מחביאה את זה. אני רואה שהאינטגרל הוא קווי, ואם אומרים לי חשוב מסה של חוט, אז אמרתי, מס של, -של חוט זה אינטגרל קווי, אני צריך לחשב אותו לפי הנוסחה. הנוסחה אומרת את זה. ושוב, הנוסחה רשומה גם בדרך הנוסחאות, בכתיב האחר, אבל אותה נוסחה, מספר 8. בשביל לחשב את הנוסחה הזו, אני צריך את הגמא הזה, ה-XT-YT, כמו שרשמתי פה. אני בשאלה לא מביאים לי את זה, אני צריך לדעת שמעגל אני יכול לתאר ככה, וה-XT שלו זה הרכיב הראשון, ו-YT זה הרכיב השני, וקו ישר אני יכול לתאר ככה. בסדר? אבל אם המרכז של המעגל הוא ב 0 0? למה המרכז של המעגל הוא ב 0 זה אני רואה, X פחות 0 ברגע. לא, לא למה. אז ה A ו-B שלך זה לא המרכז של המעגל הקודם. A ו-B זה המרכז, אז הם נפסים, והרדיוס בשאלה הזאת הוא A, כי הוא סימן A, מי שגדל את המבחן. אז זהו, בהתאם למה שרשמנו פה... לא, אתה יכול להמשיך לפתור את זה שנייה? רגע, האינטגרל עצמו כבר נעשו אותו, הוא אינטגרל של משתנה אחד, הוא לא מרתיע אותי מדי. אני משתמש את בתרגיל שלנו המרכז A ו-B זה 0 וה-R זה A. אני מקבל את זה. עכשיו האינטגרל עצמו לא נראה לי מפחיד במיוחד, נכון? בסך הכל אני יכול להוציא A בשלישית החוצה, ושוב, אומרים את זה שוב ושוב, זה לא האינטגרל הכי קשה מהקורס הקודם, מצד שני זה לא אינטגרל מיידי, כן? איך אני חושב אם של קוסמס בריבוע, מישהו זוכר? אחד ועוד סינוס 2 t חלקי 2, לא? לא, אני באמת, יפה מאוד, אני משתמש ב... אני משתמש ב... בזהות. בזהות של זווית כפולה, אחרת אני לא רואה שיטה טובה לחשב אותו. והזהות הרלוונטית, תמיד אני עושה בראש את הקוסינוס שני t שווה, זה קוסינוס שני t ועוד אחד חלקי 2, אם יותר בזהות תתקנו אותי, בסדר? וחצי אני יכול להוציא בחוצי, וזה אינטגרל שכבוד הלך השבת, בואו נעשה את זה טיפה בזריזות, כלומר את החצי קודם כל נוציא החוצה, ואז נחשב נחשק את האינטגרל שלו בפנים, אינטגרל של כל סינוס זה סינוס, אבל צריך חלק בשתיים, בכל מקרה בגבולות שאני מציב זה יתאפס, זה לא קרה כלום, והאינטגרל של 1 זה t, צריך להציב t שווה 0 ו-T שווה פאי, סינוס של 0, t של 0 הכל מתאפס, סינוס של 2 פאי מתאפס, נשאר לי פה בעצם רק פאי, פאי כפול הa בשלישית חלקי זה האינטגרל, אם אתם רוצים איזשהו בניסוח של מסה אז אם יש לי חוקש את המעגל, המסה שאתם רוצים, את המסה שלה זה הפונקציה הזאת אז המסה היא a בשלישית כפול pi אם אני לא זוכר בעל פה את המינוס a סינוס t a קוסינוס t או את הצורה להצגת t ישר האם זה נכון לעשות המרה לקוטבית ואז יעקב יאן? איך בדיוק, האינטגרל פה משתנה אחד, אני לא, לא צריך להבין איך... אז אהב לזכור את זה, כי אין לי דף אחרת לפתור את זה. זה כתוב בדף נוסחאות, פשוט תזכור שבחלק הזה אתה הולך להסתכל בדף נוסחאות, שאתה נתקל בדברים דומים לזה. אם זה כתוב, אני לא, זה כתוב? אני לא יודע. בסוף, בסוף זה כתוב שם הזהות. זה כתוב מספר 8, כן. לא, לא, אבל, אבל יש את החלק הזה שלא כתוב, שמשהו כתב זה... של R קוסינוס וה R סינוס. מספר 8 זה זה, שוב, בשפה של דף הנוסחאות. זה אני כרגע לא רואה בדף ששלחתם בקבוצה. בסדר? אין את זה בדרך נוסחה, צריך לזכור את זה בעל פה. צריך לזכור, כן. בוא נגיד שאלה הצהרות שלנו, בסדר? נוסחה אחת או שתיים, לפני פעם גם צריך לזכור. שאלות נוספות על התרגיל פה, חברים? אלעד, רק הנוסחה אצלנו שבה כתוב את הפונקציה x, y, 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 זה בעצם ה-x בריבוע פה, נכון? כל מה שניתנו לצפיפות זה, זה החלק שאני מכניס באמצע לפני השורש, לפני הנורמל. זה ה-x וה-y. בדיוק, סבבה אפשר גם שאלה על הנוסחה הזאת? כן. בדף נוסחאות גם רשום שם כאילו בנוסח אחר שזה כאילו בתוך השורש זה במקום x-tag ברבוע זה שם פשוט 1 פלוס g-tag ברבוע כביכול מיותר, מיותר, אוקיי, לא רואה סיבה לזכור, לזכור גם אותו בנוסף לכל לא לא, בסדר, רק להבין כאילו איך זה קשור, אתה אומר שלא, אז לא צריך זה כאילו מקרה ספציפי אין סיבה לפי לי אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה יצא okay. לך שניים. אוקיי, okay. okay. אז אינטגרל קווים סוג ראשון הוא הפחות מעניין. דוגמה אחת, לראות את הנוסחה, זה ממצה אותו. אני רוצה לעבור לחלק המשנה, המעניין יותר, זה אינטגרל הקווים מסוג שני. ועליו יש יותר משפטים ושאלות וטענות וזה. אז אינטגרל קווים מסוג שני. מה ההבדל בין הסוגים? עכשיו הפונקציה היא מה שנקרא פונקציה וקטורית. קודם כול שדה וקטורי? רגע, אז בפרמטריזציה הראשונה שכתבת שם, עם ה-A1-T ועוד BT אנחנו משתמשים כשנתובת לנו שתי נקודות? כן, קו ישר ושתי נקודות יותר מזה, אני חוזר שם מ-A ל-B אם אני רוצה קו הפוך אז אני צריך להציע הפוך מ-B ל A צריך להחליט את הפקידים שלהם יעני. מה זה אומר שדה וקטורי? פונקציה שגם הפלט שלה זה וקטור, בסדר? פונקציה שמחזירה וקטור, למשל, לא משנה תקומי, fx y שווה x בריבוע, e בחזקת x וy, whatever, למה? זה פשוט גרפור שלושה משתנים, בסדר? שוב יש לנו איזושהי עקומה, שוב יש לנו איזושהי עקומה, c, עם פרמטריזציה כלשהי גמא, כאשר um, t נמצא בין שם a וb. האינטגרל הקווי מסוג שני, אפשר לסמן באופנים הבאים, ומן הסתם יש גם אופנים אחרים תוך כדי הסימונים שתראו. מה פעמים עושים כאילו f כפול ds או כפול dr או משהו כזה וגם אינטגרל שאוהבים אם f בנוי משתי חתיכות נגיד f1 ו-f2 או משהו כזה אז לסמן את זה בתור f1 dx ועוד f2 dy או p וq לא? או p וq מה שאתם אוהבים בסדר פי וקיו שיהיה פי וקיו כאשר f שווה בעצם פי וקיו למשל בדוגמה האחרונה אפילו אם ניכנס למה העקומה, איך נראה כאילו האינטגרל של הפונקציה הזאת, חת הסימון נטו אז x בריבוע כפול dx ועוד e בחזקת x ועוד y כפול dy אם לומדים בסמסטר מאדר, הבנתי שלומדים, נכון, אז גם יש שם משוויות מדויקות וכאלה, איזה יעד מיקוד, אני לא יודע. ה-dx,dy זה צורה שחוזרת לעצמה בקורסים אחרים. איך אני חושב את האינטגרל הזה בפועל? מבחינת נוסחה, אני אומר את זה ככה כי הרבה פעמים לא צריך נוסחה, אלא לעשות דברים אחרים. מבחינת נוסחה, את האינטגרל הקווי, אפשר לחשב באופן הבא, מסוג שני, בסדר? זה די דומה למה שרשמנו שם למעלה mm -hmm. אבל פה זה בלי נורמה ויוצא מכפלה בין וקטורים נגרל מ-a עד b f של גמא-t uh, כפול גמא תג. Uh, dt אם כי שוב אני לא רוצה להבטיח דברים אבל הרבה מהשאלות מבחנים, הם בדרך כלל שאלות ש... לא דורשות חישוב נטו לפי הנוסחה, אלא להשתמש באיזשהו משפט מחוכם יותר או פחות. מה שאני רוצה להגיד זה שאני לא יודע אם יש לי עכשיו דוגמה מבחנים, אלה שפתחתי, לא מבחנים לשימוש בנוסחה נטו, אלא רק משפטים או דברים אחרים. אז אני רוצה... שנייה, אני כן אחפש שוב, אבל אם אין לי אני אעשה בכל זאת. בואו נציג את המשפטים ונעשה את ה... זה שלנו. זאת מכפלה סקלרית של שני וקטורים? כן, מכפלה סקלרית הראשון, בעצם רכיב ראשון כפול רכיב ראשון, ורכיב שני כפול רכיב שני. אז אני לא, לא רוצה להגיד סתם, אני פשוט מסתכל פה קצת, אני לא... עוד פעם לא רואה פה... המבחנים שעליהם אני מסתכל, שאלה של בו, מספיק הנוסחה כאילו, בסדר? שאלה שבה מספיקה הנוסחה, אז אני רוצה להציג, נאמר את זה ככה. לרוק נאמר מתבטל בשאלות של גרין, לא? לא, לא רק. עכשיו אפשר גם ליצור פונקציה פוטנציאל, בוא נדגיד את הדברים כמו שהם, ואז נפתור תרגילים רלוונטיים. אז בדרך כלל, אני לא רוצה להגיד סתם, לשאלה על מסוג ראשון שראינו, שאלה שבה אנו צריכים לחשב את האינטגרל האינט, קווי אה, מסוג שני לפי ההגדרה, אולי תוך כדי שאלה אחרת עם סטוקס וזה יבוא אחר כך. אה, אלא היום משתמש באחד מה, מהדברים הבאים. אלא, זו נקודה, בדרך כלל משתמשים באחד מהדברים הבאים. Uh, לפחות לא לבדו, אז אחד, uh, כמו שאמרו פה אז נתחיל עם זה משפט גרין, בלי להיכנס לניסוח המדוקדק שלו, בסדר? ניכנס לניסוח המדוקדק, אם העקומה C היא סגורה, כלומר עיגול, אליפסה, משולש, וואטאבר, אז... Uh, uh, והתחום שהיא מקיפה בואו נקרא לו הודי, אז... נראה לי זה מופיע בדף הנוסחאות, נכון? כן, זה, זה 10 בדף הנוסחאות, אז האינטגרל הקווי על C, בואו נטיל אותו מפה. שווה לאינטגרל הכפול על D של DQDX פחות DPDY. נגזור את Q לפי x פחות את P לפי Y כאשר העקומה היא בכיוון החיובי, נקרא הכיוון חיובי, כבר אני אזגיר מה זה, כשהולכים על העקומה, התחום נמצא משמאל לנו, שמאלנו פשוט, למשל בעיגול, אם אני אלך עכשיו לסיור, אני מחק פה את זה, זה איזשהו עיגול, בסדר? זה, לא. זה עכשיו התחום. רק ילודי, והמסביב זה C. אז הכיוון החיובי זה הכיוון הזה. אתם שאתם הולכים שנייה על המעגל, אתם ממש עומדים על החץ הזה, אז זה צד שמאל שלכם וזה צד ימין, מצד שמאל מצביע על התחום. הכיוון ההפוך זה זה. זה כיוון השלילי אם אתם רוצים. פה מצד שמאל שלי כשאני הולך, אז המעגל נמצא בחוץ. לא יודעת כמה זה יקרה, אבל אם יש לי תחום שנגיד הוא טבעת, אז זה טיפה טריקי. בטבעת, זה הכיוון, ה... על החלק החיצוני, זה הכיוון החיובי, אבל זה הכיוון החיובי בחלק הפנימי. כי אם אני הולך על הטבעת בפנים, על הבפנים שלה, כדי שהתחום, שזה הטבעת, יהיה משמאלי, אני צריך ללכת דווקא עם כיוון השעון. לא יודעת כמה זה באים לריב, המבחנים, עם דברים כאלה, אבל שימו לב, שכשאומרים תחום חיובי, זה לא נכון עד הסוף להגיד נגד כיוון השעון. אלא זה תלוי על איזה חתיכה של העקומה ביחס לתחום אני עומד. מה שאני רוצה לומר זה שהרבה פעמים, שוב, שאני... הטור כללי, יצאו לו כמה תרגילים, ויש לזה כמה תרגילים, ובוודאי גם אחרי ההפסקה נמשיך עם זה, שבהם כל מה שאני רושם פה בא לידי ידי ביטו, אבל צריך לשלום את זה קודם, ואז נוכל להגיע של התרגילים כמו שצריך. אז הרבה פעמים מקבלים תחום שהוא לא סגור. למשל, לא יודע, שלושה קווים מתוך ריבוע או משהו כזה וכדי להשתמש בגרין אנחנו צריכים להוסיף עקומה שבמחרות תסגור את התחום כל מעט נראה, שוב, תנסות רגילים איך זה בא איזה? מה זה? לא, זה הכי חסר גם? כן, כן, שוב, נראה בדיוק איך עושים את זה, אני פה מדבר על הקווים הכליליים, אבל צריך לרשום אותה על כדי שנוכל לגשת תרגיל. אחרת, מה עשית שם? ודבר שני שקורה זה מה שנקרא שדה משמר אם אה, q לפי x שווה p לפי y אז השדה f נקרא משמר אה? אה, אני מדבר פה על שני משתנים, אפשר לדבר על שדה משמר בשלושה משתנים אה, וזה משהו שהוא קצת אה, אחר הוא רלוונטי למה שבסירבוס מופיע בתור שבוע עשר. רוטור וסטוקס ואלה, אני רוצה אבל להתייחס מפה קודם כל במקרה של שני משתנים, שזה קשור יותר למה שרוצים לעסוק בו עכשיו. אם השדה משמר, אז האינטגרל הוא אפס. בסדר? לא? זה לא... זה לא מדויק, בסדר? זה שדה משמר? אם השדה משמר... ובתחום D אין מה שנקרא חורים, לא נגיד טבעת או משהו כזה, אז ל-F יש פונקציית פוטנציאל. למה יש פה עניין של חוסר תלות בתחום האינטגרציה? מה המשמעות שלא תלויה, הפונקציה לא תלויה, השדה לא תלוי בתחום האינטגרציה? רגע, עוד לא רשמתי, זה בסדר? אני ארשום בדיוק מה שצריך לרשום כדי שנוכל להצליח לקרוא את זה, מה תדאגו? מה זה פונקציה פוטנציאל U? פונקציה פוטנציאל U היא פונקציה שמקיימת Uh, הנגזרת של u לפי x זה p והנגזרת של u לפי y זה q כשלשדה יש פונקציה פוטנציאל כשלשדה יש פונקציה פוטנציאל את האינטגרל הקווי אפשר לחשב באופן הבא זה u בנקודה b פחות u בנקודה a כאשר b היא נקודת הסיום של העקומה c ו-a היא נקודת ההתחלה. Um, לא משנה מה העקומה c, פה זה בעצם בחוסר התלות, נשים לב לא משנה מהי באמת העקומה c אלא רק האם, מהן נקודות ההתחלה והסיום שלה? ואז באמת כשהשדה הוא משמר, כשיש לו פונקציה פוטנציאל U, אז לא משנה איפה אני מתחיל ואיפה אני מסיים. סליחה, לא משנה איך אני מגיע מההתחלה לסוף, העיקר שאני יודע איפה נראים ההתחלה והסוף שלי, ובעצם אני רוצה לעבוד איתם. מכאן עוד משפט אחד אחרון להגיד, ואז נוכל להתחיל גם בסוף להרגשת רגילים. מכאן, אם השדה משמר והעקומה היא סגורה, נגיד מעגל שלם או משהו כזה, אז האינטגרל הוא אפס. אם זה סגור, אז אני מתחיל לסיים באותה נקודה שבה התחלתי. אז אלעד, אם נגיד יש לנו עקומה מסוימת שהיא לא סגורה, ואני נגיד רוצה לסגור אותה בשביל לעשות משפט גרין, ואז אני מגלה שהשדה משמר, אז זה אומר שאי אפשר להשתמש במשפט גרין? למה אפשר? גרין לא אכפת לו שזה משמר כן או לא? לא, כי אז זה יצא אפס בזמן, כאילו בגלל שסגרתי אותה והשדה משמר. פיצוץ, אבל אם סגרת אז את חייבת גם להוריד, בסדר? אני רוצה עכשיו להתחיל לעשות תרגילים, ותוך כדי התרגיל אנחנו נחליט אם אנחנו רוצים לעשות גריל, או לחפש את השדה המשמר, בסדר? איך מוצאים את הפונקציית פוטנציאל הזאת? כבר נראה, בסדר? בהנחה שבאמת יש לנו שדה ש... שיהיה משמר, אם השדה לא משמר אז אנחנו לא יכולים, לא, לא יכולים למצוא אותה כי היא איננה, איננה קיימת. אני אממ... רוצה להתחיל דווקא אבל עם דוגמה של משפט גרין, יש רושים כמה? יש פה אחד מול העיניים, הוא לא שדה משמר, הנגזרות לא מסתדרות שם, יש פה משהו, זה נראה לי דווקא סבבה, זה נראה לי סבבה. בוא, נעשה, בוא נתחיל עם זה, אבל דווקא זה לא גרין, זה השני. אז אני, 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 אני אצלם את זה ונדביק ואז אגיד לכם איך אני יודע מה אני רוצה לעשות. אלעד אדוני. Okay. במשפט גרין, אם uh, Q של X פחות P של Y שווה ל... Uh, אם זה מספר שלילי, זה אומר שהעקומה היא מימיננו? לא, לא. Uh, לא משנה מה יוצא פה. אז איך אני יודע מה הכיוון החיובי? Uh, בהתאם לפרמטריזציה שבשותה אני לוקח, כן, העקומה עצמה אין לה כיוון, תסתכל על המעגל, לא מצוייח חס על המעגל, מעגל זה מעגל, נקודות המישור שמרחק שלהם מראשית אותו מרחק או משהו כזה. אני, כדי לחשב את ה... זה לפי ההגדרה, משתמש בפרמטריזציה. הפרמטריזציה שאני בוחר היא כבר כזאת שיש לה כיוון, כמו שהשארנו בקו ישר למשל, מ-A לנקודה B, ולא מבי ל-A, בלי זה היה הפרמטריזציה הפוכה. הפרמטריזציה שרשמנו על, על המעגל זה שהרכיב הראשון זה קוסינוס והשני זה סינוס היא עם כיוון חיובי. אם אני רושם משהו הפוך אז זה אולי יצא הפוך אבל זאת עם הקוסינוס ואז סינוס, זה כיוון חיובי. אז עכשיו אני איזה מבחן זה היה? סמסטר ב' תשפ"ג אני חושב את תרגיל, אבל אז אני רוצה שנייה להתייחס לנקודה חשובה, איך אני יודע מה לעשות, בסדר? אה? כשהאוטו שלי הן בעיקר, שוב, לפי ההגדרה, שאמרנו שזה כנראה פחות יקרה, לפי גרין ולפי אה, פונקציית פוטנציאל. אז יש לי פה אורך, אה, כמה זה יהיה? נגיד שלוש, מה נגיד גרין? פתרון, איך נדע למה לכוון אה, גרין או פוטנציאל? אז בפשטות נבדוק האם התנאי של שדה משמר מתקיים אם כן אז כדאי לכוון לפוטנציאל ותוך כדי גם נראה איך מוצאים אותה אם לא אז אולי שכדאי גרין מה זה משהו בצ'אט? מה זה לא פותח לי אותו אבל? אפשר תרגיל? כן, אפשר עושים תרגיל? במקרה שלנו למשל בפרגיל הזה כאן אצלנו אם אני לא טועה ה-p זה 2XY ועוד קוסינוס בשלישית x וה-q זה X בריבוע פחות סינוס Y. x בריבוע פחות סינוס y. בואו נבדוק האם השדה משמר. לגזור את P, שימו לב, לפי Y, זאתי שמודבקת ב-DX, אני גוזר אותה לפי Y. זאת שמודבקת ב-Y, גוזר לפי X, שוב, דברים שנראה לי... האמת שהניסוח של שדה משמר לא מופיע בדף נוספות, אני לא רואה אותו. המשפט של גרין כן, אבל שדה משמר והפוטנציאל אני לא רואה. שוב, לא כל דבר מופיע בדף הנוספות, אני ראיתי את זה מקודם עם פרמטריזציות. הנגזרת של P לפי Y, תראו שלא משקר, זה 2X. הנגזרת של Q לפי X, תראו שלא מחרטט, זה 2X. חוק המנוח, כמה טוב אז אכן פי לפי y שווה q לפי x והשדה אכן משמר, כלומר קיימת פונקציה פוטנציאלית. ובכן נחפש את פונקציית הפוטנציאל u. עכשיו אני רוצה להסביר איך מוצאים אותה. לפני כן שאלות על מה שאמרתי, אלא כמה פתרון שהוא זה חלק מהותי, איך ידעת מה אתה מנסה לעשות? למה אתה לא אומר במקרה הזה שהאינטגרל שווה 0 אם יצא לך לעשות כי התחום הוא לא סגור, זה קו ישר אם התחום היה סגור, היה גם שמעגל או משהו כזה, העקומה הייתה סגורה סליחה, אז הייתי אומר שהאינטגרל הוא 0 מיידית. אבל מעבר לזה בוא נגיד ש-13 נקודות על 0, אינטגרל שווה 0 כנראה שהייתי מקבל. ואיך אני יודעת, כן. אה, נגיד לא ללכת, הרי אנחנו יודעים שכאילו לפי התכונות של האינטגרלים האלה אז אני יכולה אני לבנות מסלול בין הנקודות והסכום של האינטגרלים האלה ייתן לי את אותו סכום כאילו של ה... נגיד פוטנציאל אז איך אני, אני יודעת? את... אני, אני אתקן את השאלה אבל, אבל אני אנסח אותה ואז אני אענה עליה אוקיי okay. כל מה שיש פה זה סימון זה לא עומד סכום של שני אינטגרלים זה אינטגרל אחד שאני יכול לחשב אותו לפי הנוסחה הזאת זה פשוט סימון עכשיו את האינטגרל הזה אני יכול לחשב לפי ההגדרה, כלומר לבחור פרמטריזציה של הקטע הישר ואז להציב בתוך f את הפרמטריזציה ולהכפיל בדומה לתרגיל שעשינו מבחן, האינטגרל הקווים מסוג ראשון. מה שאני רוצה להגיד זה א' במבחנים, זה עניין סטטיסטי, בדרך כלל אין, לפחות שיש לנו סך ככה בפני עצמה, אה, לא תוך כדי התרגיל, אין אה, לחשב אינטגרל קווים מסוג שני עם הנוסחה היבשה של f גמא כפול גמא טאג ב', אני רואה שהפונקציה היא טיפה מגאולה, יהיה לי קוסינוס בשלישית כפול סינוס, ג', אפשר לעשות. פעמים קבלים אינטגרל שאולי לא הכי כיפי אבל פתיר. אם אני הולך שוב לפי ההגדרה, f גמא כפול גמא טג. עכשיו אני חוזר עוד פעם, אין לי פה סכום של אינטגרלים, זה נטו עניין של סימון, זה אינטגרל קווים מסוג שני, ככה מסמנים אותו, אני אישית פחות אוהב את הסימון הזה, זה איך לסמן ככה, או שזה סימון הכי טוב, פה זה ממש בעולם, אה, יש סכום, זה מוזר, אני מסכים, אבל זה, סימון. זה לא באמת פה ושוב, ביחס לאיך אני בפועל ניגש לשאלות, אני חושב שהמשפט הזה, אמ, או צמד המשפטים, השאלה והתשובה צריכים להנחות אותנו. עוד פעם, אני חוזר, אני מסתכל פה על אינטגרל קווי של פונקציה עם שני משתנים, יש במבחנים גם שאלות של פונקציה עם שלושה, אבל זה לא קשור למשפט סטוקס, שנראה בהמשך היום. אז אני חוזר לשאלה עצמה, בדקתי האם PY שווה py=qx, התשובה היא כן, אז הוא משמר, אני מחפש את הפוטנציאל u. איך אני מוצא את הפונקציית פוטנציאל? אני יודע מה היא צריכה לקיים, אז איך מוצאים את u? אנחנו יודעים שהיא מקיימת שתי משוואות כמו שרשמתי שם למה הנגזרת של u לפי x זה p הנגזרת של u לפי y זה q כמו שאני שומע את זה כמשוואות, אפקטים סוגר מסולסל כזה כלום מהצד השני שתי שורות זה מספיק, עמודה אחת כנראה אז משוואה אחת זה הנגזרת של u לפי x שווה p שזה שני x y ועוד קוסינוס בשלישית x ומשוואה שנייה u לפי y זה q שזה x בריבוע פחות סינוס y בסדר? מה אני יכול לעשות פה? אני יכול לקחת משוואה אחת לבצע אינטגרל ואז כאילו למצוא את u ואז לגזור ולהשתמש במשוואה השנייה כדי למצוא, לחלץ מפה את טיורס. זה כמו שעושים במדר, זה משהו באמת מדויק. נכון, זה ממש גם אותו כתיב, נכון? p, D, X ועוד Q, q,y. זה קשור אחד לשני. שניהם יוצאים מאותו מקור מתמטי, שנקרא תבניות דיפרנציאליות, אבל זה משהו שכנראה לא רואים בתור מנדסה. רק מתמטיקאים משאבים בזה. הרעיון הוא לבצע אינטגרציה על משוואה אחת, לפי המשתנה המתאים. אלעד, אבל בשלושה משתנים, זכור לי שיש איזושהי נוסחה, כי מסובך יותר לפתור משוואה עם שלושה משתנים. נכון, בשלושה משתנים יש את הרוטור. אה, אתה מדבר על הפוך, על למצוא את הפוטנציאל בשלושה משתנים? כן, כן. אפשר לנסות איכשהו לשלוף את זה, אבל אם זה לא מופיע בדף הנוסחות, אני לא יודע אם צריך לנסות לזכור את זה. אז איך הייתי מנסה לפתור? עם שלושה משתנים גם? אם בסופו של יום זה מגיע למצב שאתה מקבל אינטגרל קווי של שלושה משתנים, ולא סטוקס ולא שום דבר, אבל קשה לראות את זה במבחן, כי במבחן שלושה משתנים מהסטוקס, כמעט תמיד, אז euh, הייתי פותר שלוש משוואות. <laughs> לא נעים, לא נורא, זה לא באמת קשה, זה די אותו תהליך. פשוט יותר אה, ארוך. אה, <אח> חברים, בוא נמצא לא לרוץ. בוא נמצא אל לרוץ, אנחנו... בסדר, אנחנו פה ביחד כולנו. זה היה המשוואה אחת לפי משתנה המתאים כאילו את y, את u, ואז לגזור לפי המשתנה השני כדי להשתמש במשוואה השנייה. כרגיל זה תיאור כללי, בואו נראה את הדוגמה שלנו פה על איך זה קורה לידי ביטוי. אז במקרה שלנו נבצע נגיד אינטגרציה לפי y במשוואה השנייה. האינטגרל לפי y של u y שווה לאינטגרל של x בריבוע. מינוס סינוס y, dy. עכשיו לעשות אינטגרל אחרי שגזרנו זה להגיע לפונקציה המקורית. ולבצע פה אינטגרציה לפי y, אז שוב, x בר y זה כאילו 5, אז נהיה 5 y, x בר y y, נגזרת של מינוס סינוס זה קוסינוס, ופה בא הcatch, אני צריך להוסיף קבוע. נכון? אינטגרל לא מסוים אני עושה. אבל כשאני מבצע אינטגרציה לפי y, כמו שאנחנו רואים כל הזמן, מה נחשב בעצם קבוע? מה נחשב קבוע? זה סיר לפי x, לא? בדיוק, אינטגרל לפי x, סליחה, אינטגרל זה פונקציה של x. אז יש לי פה פונקציה של x, עכשיו את הדבר הזה אני יכול לגזור לפי המשתנה השני. כדי להשתמש במשוואה השנייה. אז מה שקיבלנו, נגזור לפי x. שוב, המשפט הראשון שלנו מתחיל בה כדי לחלץ, זה תיאור כללי של מה שעושה עכשיו בדוגמה הספציפית שלנו. אם אני גוזר לפי x, אני מקבל ש-u לפי x שווה 2x, קוסינוס של y וקוסינוס <גוזמת> <וגוזמת גוזמת> לפי x הוא הולך לאיבוד והנגזרת של c יש פה c tag, לא נוראים את ה-tag כי הוא קצת uh, צמוד ל-c uh, אני יודע מה זה ux לפי המשוואות לפי המשוואות אנחנו יודעים ש ux זה 2 xy קוסינוס בשלישית x ולכן נקבל ששני xy ועוד קוסינוס בשלישית x שווה לשני xy c c' וכך c' x שווה קוסינוס בשלישית x uh, בשביל למצוא את c צריך לעשות אינטגרציה לקוסינוס בשלישית uh, שוב, האינטגרלים לא הכי קשים מהקורס הקודם אבל בהחלט רואים את זה מדי תרגיל כמעט לא מיידיים ה-c uh, זה האינטגרל של c-tag, זה. זה זה קוסינוס בשלישית. איך אני עושה אינטגרל לקוסינוס בשלישית, מישהו זוכר? מפצל את זה לקוסינוס כפול קוסינוס בריבוע, ואז זהו. Mm -hmm. אני עושה קוסינוס בריבוע אחר... כפול קוסינוס x dx, ואז הקוסינוס הופך להיות, לפי זהות ריגרומטרית, 1 פחות סינוס בריבוע. פה אני מבצע הצבה. אני רואה את פונקציה, נגזרת שלה, שוב זה שלח לקורס הקודם יותר, אבל לא סתם לקורס הזה קוראים אינפי 2, כי הוא אמור להמשיך באופן ישיר את אינפי 1. זה באמת קוסינוס x dx, ונקבל שהאינטגרל שלנו צריך להיות האינטגרל של 1 פחות t בריבוע dt, שזה t פחות t בשלישית חלקי 3, שזה, אם אני לא משקר, מה הצבנו? t שווה סינוס, נכון? אז סינוס x פחות סינוס בשלישית x חלקי שלוש, תראו שעשיתי פה, נכון, אני הרצתי פה מעט, וזה בעצם ה-c שלי. זו c ולכן אני יודע עכשיו למה שווה u, u שווה על הדבר הזה. לפי מה שהסברנו, את האינטגרל אנחנו יכולים לחשב באופן הבא, שימו לב מה הן נקודות ההתחלה והסיום שלי אם אה, רשום o,b אז o זה ההתחלה ו-B זה הסוף בסדר? אז האינטגרל שלנו, אני רושם את זה בקצרה ברשותכם האינטגרל על o,b שווה ל-u ב-b פחות u ב-o u,b זה פאי חלקי 2, פאי חלקי 4 ו-O זה 0-0. טוב, צריך להציב את זה פה. איזשהו מספר, נכון? אני רוצה להבטיח מה יוצא. ב-0 יותר קל להגיד מה יוצא, נכון? ב-0 זה יוצא 1, כל השאר מתאפס. ובפאי חלקי 2, פאי חלקי 4, פאי חלקי 2 קוסינוס זה 0. סינוס פאי חלקי 4... פי איך כתבת 5... את U? איך מה? איך כתבת את U? כעולם. הגעתי לפה. נכון. אה, אוקיי. את אז ואז על C. בסדר, תודה. את ושוב, פה יש איזשהו מספר. אין לי כרגע פתרון, אז אני לא רואה מה המספר עצמו יוצא. אבל כמו שאתם רואים, לא מספר יפה במיוחד. אבל שוב, זה מחשבון צריך לדעת. נושא בשבילנו, כן? אנחנו לא... לא צריכים לעבוד קשה בשביל זה. אוקיי, um, okay. אז שוב, פה אני ראיתי שהסטדה משמר, הלכתי לכיוון הזה של ה-U. Uh, גם אם זה היה שלושה משתנים הייתי הולך ככה, שוב, נגיע לשלושה משתנים, סליחה, אחר כך. אם מישהו עשה מחשבו, רוצה להגיד לנו אחר כך מה המספר, או עכשיו תוך כדי, אז כמובן תגידו ואני ארשום אותו שנייה. Um, שאלות על התרגיל שעשינו פה, חברים. טוב, אז אנחנו קודם כל נמשיך עם תרגילים כאלה, אנחנו רוצים לעשות גם תרגיל שבו מופיע גרין, ונראה לי לעשות יותר מאחד נוסף לראות בעלי ביטוי, ואז נוכל להתקדם במעלה הסילבוס לשבוע שמונה, אפילו פלוס, ככה זה שדה מסתבר פה כבר שבוע שמונה. אני רואה את ההתקדמות שלנו ביחס לסילבוס, יכול להיות בהחלט שאנחנו נספיק, כן נדבר קצת גם על החלק הראשון לקורס, אבל בואו לא נעשה נאחס. בואו נצא עכשיו <סק> להפסקה, <סק> נכון? מה <סק> זה? יש לי שאלה, רגע אתה יכול להגיד עוד בקצרה על ה-U? איפה, כאילו בשתי שורות האחרונות? כאילו איך הצבת? איפה הצבת? אז שוב, U הגעתי למסקנה בשלב הראשון ששבר על הדבר הזה. נכון. מצאנו את C, אז הצבתי ב-U את מה שמצאנו את C, קיבלנו ש-U וזו הפונקציה הזאת. עכשיו לפני מה שאמרנו שם מקודם, אם יש לי את הפונקציה U, האינטגרל, לא משנה מה הפונקציה בפנים, זה הערך של U בנקודת הסיום, פחות U בנקודת ההתחלה. אמרתי, מבחינת הסימון, בגלל שהקטע זה O-B, אז O זה התחלה ו-B זה הסיום, אז U ב-B פחות U ב-O, ועכשיו צריך להציב ב-U את הדברים האלה. להציב את 0-0 זה סבבה, להציב uh, חצי פאי ורבע פאי פחות, וזה כבר לא עשיתי את זה. אה, הבנתי. בסדר. תודה. יש איזה שאלות נוספות, חברים? לאן אתה מעלה את, את הקבצים? אתה? כשהקבצים יהיו מוכנים, שוב, כשנסיים פה, כמה דקות אמרתי עד שמונה, בטוח זה יהיה מוכן, אני אשלח לכם אותו בוואטסאפ. אה, אוקיי, בסדר. מה צריך לעשות אמרת זה בהמשך שמה? להציב להציב בפונקציה הזאת את הערכים האלה את Pi חלק 2 חלק 4 ואת 0.0 ואז יש לנו את המספר שיוצא אז זה כבר השורה התחתונה, פה אה. אוהב, אוהב. אני פה יותר נעים פה נגמר אוקיי אה, בואו נצא, נראה לי זמן מתאים להפסקה, נכון? לפי השעון בואו נגיד נחזור ב-4 ו-5 אני שוב, אני חותך את ההקלטה לגמרי